כולה שנים רבות, נעימות וטובות, שמחות וניצות, מלא שפע וישע, בריאות, שמחה, נחת ושלווה, אמן כן יהי רצון. ברשות אחי אהוביי וידידיי, אלו שזוכים להתמיד איתנו כל שבוע, גם כאן, בבית הכנסת, בבניין בית הכנסת החשוב והקדוש הזה, וגם מכל מקום שהם בארץ ובעולם, ישלם השם שכרם בעולם הטוב, במיטב, בבריאות ושמחה ונחת, אמן כן יהי רצון. שבוע חשבנו לגוע בנקודה שנוגעת ביום יום של כולם, וזה המצווה הגדולה והקדושה של ברכת המזון. פסוק מהפרשה, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. וכתב בספר המצוות בהי לישנה, נצטווינו בזה, לברך ברכת המזון אחר אכילה. וכתב רבנו בעל ספר החינוך במצוות הפלמד, וזה הלשון, מקובל אני מרבותיי שכל הזהיר בברכת המזון, מזונותיו מצוין לו בכבוד כל ימיו. כלומר, המפתח של השפע, של הפרנסה, של הברכה בפרנסה, נמצא בתוך המצווה הגדולה והקדושה הזאת. יש טועים לחשוב שככל שיש לאדם יותר כסף, יותר טוב לו. הניסיון מוכיח לא כך. אם טוב לאדם ומשתלחת ברכה במעשה ידיו, או חלילה לא, זה לא תלוי בכמות הכסף שמתגלגל בידו. זה תלוי בברכה שיש. אם יש ברכה או אין ברכה. לא אחד דיברו איתנו אנשים שמרוויחים הרבה מאוד. הרבה מאוד. 100, 140, 170, 200 אלף נטו בחודש. מי שמביא 200 אלף שקל בחודש הביתה, צריך להיות טרוד? לא בטוח. לפחות לפשוטים כמונו, אפשר לעשות בזה הרבה מאוד חיל, שמח הרבה מאוד משפחות. ומתעוננים שכל הזמן יש חוסר. לא כי חסר. גם אם יהיה להם 200 מיליון שקל בחודש, יישאר חוסר. מי שיש לו בור, הבור יישאר גם עם אלף, גם עם 100,000, ממיליון ומאה מיליון. רק הבור יגדל. אותי לימדו שיש חור בכיס, אל תנסה לשים הרבה, אלא תתפור את החור. פעם היה בחלם גשר גדול מעל הנהר, שהיה גשר הזה תקול, היה רעוע מאוד, מה מעשים בכל יום שנוסעים אנשים על הגשר ונופלים למטה לנהר, מעוונות הרבים עד שהם מגיעים אליהם להציל אותם, אז מעוונות מקפחים חייהם. תקסו כל חכמי העיר עצה, אמרו נבנה בית חולים, עם טיפול נמרץ, משוכלל מאוד, מתחת הגשר. שמי שיפול, ישר לטיפול נמרץ. אמר להם אחד, במקום שיפול לטיפול נמרץ, עדיף לסדר את הגשר, אז אף אחד לא ייפול. ואז לא צריך טיפול נמרץ ולא בית חולים. מי שרוצה שתיכנס ברכה,
או שרואים חוסר בפרנסה, זה לא בגלל שחסר הכנסה. זה לא משנה כמה נכנס. היותר משנה והיותר קובע, כמה ברכה של השם יתברך משתלחת במה שנכנס. וכאן לימד אותנו רבנו בעל החינוך, שהם חשובי וגדולי רבותינו הראשונים, שהמפתח של הברכה בפרנסה תלויה במצווה הגדולה שנצטווינו בתורה בפרשה שלנו, של ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. זה עניין ברכת המזון. מצאנו גם בזוהר אצל בועז, ויוכל וישת ויתב ליבו. מה זה ויתב ליבו? דבריך ברכת מזונה, שבירך ברכת המזון. הוסיף וחידד אבינו עטר את ראשנו וביורם מיכאל אברג'ל זכותי הגן עלינו, היה אומר מן דמברך בעין הטבה, מי שמברך ברכת המזון תמיד בעין טובה, בלב טוב, יהבין למזונה בעין הטבה. הפרנסה שלו מגיעה גם בעין טובה. מה זה בעין טובה? זה המקור של הברכה. עין טובה זה מרכז האדם. אשרי חלקו של מי שמברך בעין טובה. אשר חלקו שמי שמברך בלב טוב, בקדושה וביראת שמיים וביראת חטא. אין לתאר ואין לשער את גודל המעלה העצומה של אדם כזה. נפקא מינה, מה שכתב מרן השולחן ערוך בכל הלכות ברכת המזון, כמה וכמה סימנים חשובים. אשר חלקו שמי שלומד אותם, שולחן ערוך אור החיים, לעמוד על טבעם של ההלכות הקדושות, שלא מתעסק עם שום דבר באמצע, בטח לא בטלפון וסימנים בעיניים ובידיים, שכל המוח והלב שלו מורכז רק בברכת המזון, כל הגה וכל תיבה יוצאת מהפה. ראיתי פעם לרבותינו הראשונים, וכמה מהם הבאנו דבריהם הקדושים בחלב הארץ חלק שמיני, נזכה שיצא בקרוב לאור עולם, פרק י' ענף ב', שם זכינו להאריך בסייעתא דשמיא לבאר מה זה עניין ברכה, שעניין של הברכה זה הברכה, המשכה, המשכת שפע. כל ברכה פירושה להמשיך שפע. כל אחד מאיתנו מבין שאם אין מים בברז צריך לבדוק אם השיבר פתוח. ואתה יוצא החוצה לשיבר ואתה רואה השיבר פתוח ומפליא לעשות, גם השעון מסתובב, והוא לא רק מסתובב אלא מסתובב במהירות עצומה. אם כל זה לא מגיע מים לברז, כנראה שיש פיצוץ בצינור. אז המים יוצאים, אבל לא במקום הרצוי להם. וזה עניין הברכה. שצריך להיות צינור שלם, להמשיך את הברכה, מהבריכה העליונה, ממקור השפע העליון והקדוש, עד לאדם התחתון איפה שהוא נמצא. ושהצינור שלם, אז כל מה שיעבור שם, יעבור בשלמות. פעם זה יהיה פרנסה, פעם זה יהיה שמחת חיים, פעם זה יקרה שלום בית, פעם זה יקרה הבנה הדדית, פעם זה יקרה שלוות נפש ושמחת חיים, ואמונה וברכה, בסייעתא דשמיא להבין לנפש הילדים העיקריים, ולהבין לנפש הרעיה העיקרה ובני הבית העיקריים, לכבד אותם, ולהכיל כל אחד, וצליח להכיל כל אחד. ולגדל כל אחד, ולטפח כל אחד בתנאים שנכונים לו. ילדים זה כמו שתילים,
יש עשרות אלפי סוגי שתילים, לכל שתיל יש את החוקים שלו, יש שתיל שצריך הרבה שמש, ויש שתיל שאסור לו שמש, יש שתיל שצריך הרבה מים, יש שתיל שלא צריך הרבה מים, יש שתיל שמקבל יותר מפעמיים בעונה מים, כל הפירות שלו יתליאו, ויש פרי שיעבור יומיים בלי להשקוט אותו, כבר מראה סימן נגסיסה, אז אותו דבר, לא, כל אחד יש את החוקים שלו, יש צמח שצריך הרבה קור, יש צריך חום, יש צריך זה וזה, כל אחד במורכבות שלו, מאיפה אדם יודע? אותו דבר זה ילדים, צריך שזה ישמע להבין הנפשות שלהם, לכן צריך להיות צינור טוב, לכן צריך לזכור שלא, לא, להוריד אף פעם, אף פעם, לא לפגום במידה של הקדושה, שהמידה של הקדושה היא הופכת את האדם להיות צינור, להכיל את הברכה של השם יתברך, וכאן המפתח. ולכן כתבו רבותינו הפוסקים גם שאדם יזהר, שאף פעם לא ירד מעט לחם ומלח מעל השולחן. מלח ולחם אותו מספר. לחם גימטריה 3 אריות, 78. מלח גם 78. ביחד גימטריה יוסף. יוסף היה משביר גדול, יוסף הוא המשביר, הוא השליט, הוא המשביר לכל עם הארץ. למה זכה יוסף להיות משביר? למה זכה יוסף הצדיק להיות צינור שפע, שזן ופרנס וחלקל את כל העולם 80 שנה? תארו לכם אדם יושב על שיבר 80 שנה, פרנסה של העולם בידיים שלו, הכסף של העולם ביד שלו, הזהב של העולם ביד שלו, האוכל של העולם ביד שלו. פעם חשבתי לעצמי, בוא נניח, לו יצויר היום, היו חוזרים 200 שנה אחורה. אין חשמל בעולם, אין מכוניות, מה היה קורה? ניסיתי לחשוב. היו מתים? לא. כמו שאנשים לא מתו 5,400 שנה, לא היו מתים. אז היינו חוזרים לדור של הנרות, ואילו שמתעסקים עם שמן ושעבה אלה יותר פרנסה, מהעסקה הייתה בהתאם, אולי גם הבינוי קצת בהתאם, אז היינו הולכים יותר ברגל, אז כל אחד היה איזה עדר של בהמות ליד הבית, אז מה יכול להיות? אנו קצת אולי יותר פרימיטיביים, בלי חשמל אפשר לחיות, בלי מכונית אפשר לחיות, אבל בלי אוכל אי אפשר לחיות. אדם אחד מחזיק את האוכל של כדור הארץ. איזה מנדט יש לו ביד? אתה מבין שהקמח ולחם וכל מוצרי מזון, הכל ביד של אדם אחד. אספקה רק אחד. אחד יחיד ומיוחד. שמע, אדם כזה מחזיק כדור הארץ בפתיל קצר. ככה היה יוסף. למה? בשביל שמסר נפשו על הקדושה. כן, הצינורות שלו היו שלמים. ופה אדם ילמד למה אסור לפגום בקדושה של בן ישראל, של בת ישראל. מחשבה, דיבור, מעשה. למה אסור לחלל את הקודש? יהודי הוא צינור, וצריך שיהיה צינור שלם. וזה עניין גדול. וזה העניין של הברכה. ברכה מלשון הברכה, כלומר המשכת שפע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולמעשה עצם העניין של ברכת המזון, ביארו רבותינו הקדושים בגמרא הקדושה ברכות ממחת, שברכת המזון מורכבת מארבע ברכות: ברכת הזן, ברכת הארץ, ברכת בוני ירושלים, וברכת הטוב והמטיב. שלושת הברכות הראשונות, של ברכת הזן, ברכת הארץ וברכת בוני ירושלים, הם מדאורייתא.
וברכה רביעית, טוב ומיטיב מדרבנן. כמו שאמרו בגמרא הקדושה, ברכות ממחת. משה רבנו תיקן לעם ישראל ברכת הזן. מתי? באותה שעה שירד להם מן מן השמיים. אנחנו מברכים היום המוציא לחם מן הארץ. עם ישראל, אבותינו הקדושים במדבר, ברכו המוציא לחם מן השמיים. אולי עוד כמה שעות נזכה שיבוא מלך המשיח, ויאכיל אותנו עוד פעם מן מן השמיים. ואז גם אנחנו נזכה לעשות נטילה בהתלהבות, ונעשה ונברך המוציא לחם מן השמיים. כתוב בזוהר הקדוש, שאת המן היה הקדוש ברוך הוא בעצמו תוכן. הוא בעצמו היה מכין אותו. מעשי ידיו ממש. היו בו כל הרפואות, היו בו כל הטעמים. היה אדם מהרהר בדבר וטועם. כל סוגי הרפואות היו שם. כל הטעמים שבעולם היה שם. רק היה צריך להרהר בזה טעם, והיה מרגיש אותו. והיה נבלע באיברים. היה 100% טוב. לא היה בו שום חלק רע. לא היה פסולת. אין דבר כזה שאדם יאכל ובמחילה מהכבוד לא יהיה חלק של פסולת אחר כך. 40 שנה הם לא ראו מה זה פסולת. היה נבלע באיברים. היו אוכלים מעט ומתברך 24 שעות, לא יכולים לגוע בכלום. היו נמשכים אחר הקדושה והאלוקות. שהאוכל הקדוש הזה תיקן אותם לאורך ולרוחב. ואז משה רבנו תיקן להם לברך ברכת הזן. אחר כך נכנסו לארץ, עמד ישוע בן נון, שהמשיך דרכו של משה רבנו, ושימש אותו בנאמנות, בשמחה ובשלמות, 40 שנה, כמו שהתורה מעידה על ישוע בן נון. וישוע בן נון נער, והמיש מתוך האוהל, והוא עמד ותיקן להם את הברכה השנייה, של ברכת הארץ, מתי שנכנסו לארץ, וזכה יהושע להכניס אותם לארץ. אחר כך דוד המלך ושלמה בנו תיקנו את הברכה השלישית של בוני ירושלים. דוד המלך תיקן לומר על ישראל עמך ועל ירושלים מירך. ואחר כך זכה שלמה המלך בנו של דוד ובנה את בית המקדש. הוסיף שלמה ותיקן שיאמרו גם על הבית הגדול והקדוש. שלושה ברכות האלו הם מדאורייתא. נפקא מינה, שזו הברכה היחידה שהם דאורייתא. שום ברכה לא מדאורייתא. כל הברכות הם מדרבנן. למשל, דוגמה, אנחנו מניחים תפילין כל בוקר. התפילין עצמה שאנחנו מניחים זה דאורייתא. אבל הברכה זה דרבנן. ציצית שאנחנו מתעטפים כל בוקר, מברכים עליה להתעטף וציצית, זה דאורייתא, אבל הברכה דרבנן. כמו המזוזה, וכן כל שאר הברכות, וכבר דיברנו על זה לפני שנתיים, הבאנו דברי הרמב״ם בריש הלכות ברכות, שעזרא הסופר, נשא דבר אדוני ביד מלאכי, אומר התרגום, למתקרא עזרא הספרא, עזרא הסופר, היה מהנביאים האחרונים, הוא ראש אנשי כנסת הגדולה. כמו שהביא כל זה הרמב״ם, תראו גם בהקדמה של הרמב״ם, ליד החזקה, שהביא שם, שראה עזרא הסופר, גלות בבל, גלות הראשונה שהייתה, אחרי שנכנסו עם ישראל לארץ, על ידי נבוכדנצר הרשע. ובגלות הזאת, הייתה גלות רק של 70 שנה, אבל הייתה קשה. 20-30 שנה בגלות, ראה עזרא הסופר, שלאט לאט שכחו העם את לשון הקודש. הם כבר לא זוכרים את לשון הקודש. התחילים לשכוח את הלשון. התחילו לדשדש, והסתבכו עם לשון הקודש. נולדו הבנים, נולדו נכדים, כבר בכלל לא הכירו לשון הקודש. תראו, לפני 30 שנה הייתה עלייה גדולה. באו מכל מיני מקומות בעולם לארץ. עם השפה שלהם, אחרי 10, 15, 20 שנה, תרגלו לשון כאן. נולדו הילדים שלהם, בכלל לא מכירים את השפה של אבותיהם.
למה? כי ככה דרכו של העולם, שאדם הולך אחר המדינה שלו, חמור בגמרא, זיל בקרתה, זיל בנימוסה, אתה הולך לעיר, תינה כמו מנהג המקום. התחילו לדבר אשדודית, זה הלשון שהייתה מדוברת אז, או בבלית. איזה שפות שמדוברות אז. ואז היו מסתבכים להתבטאות, יש להם איזה קושי, איזה מועקה, איזה דבר שרוצים לבקש עליו, לא יודעים. עוד לא היה סידור תפילה, עוד לא היה סדר ברכות. היו מברכים להשם, אבל כל אחד בצחות לשלו, כמו שהגמרא מספרת, אחד שקורא לו בנימין רעיה, בנימין אחד רואה, איך הם מברך בקת המזון, בריך רחמנה, ברוך השם, מרד העלמם, בעל העולם, מרד האפיתה, הבעלים של הפיתה הזאת. לא. ככה היה, זה היה ברכת המזון שלו. כל אחד היה בשפה שלו. בשפה שלנו אומרים, כמו הסבתות צדקניות האלה שעומדות במזוזה, הזכרנו אותם לשבח שבוע שעבר, וכל אחד בשפה שלה, זה היה התפילה שלהם. כל יום מתפללים. חובת התפילה פסק הרמב״ם דאורייתא, נוסח התפילה, זה מדרבנן. עמד עזרא סופר בבית דינו, והם 120 חברים סך הכל, שכולם היו גדולי עולם, חלקם היו גם נביאים, ולמשל כמו דניאל, עזרא, נחמיה, זרובבל, מרדכי היהודי, ועוד כמה וכמה, שהיו גם נביאים, ומהם היו ענקי רוח, אחרון שבהם, מספר המאה העשרים, היה שמעון הצדיק, שאמרו במסכת האות, שמעון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה. הם אמרו 120 חברים גדול העולם, אולי משם לקחו כנסת ישראל את המושג 120 חברים, אבל להבדיל בין קודש לחול, שם זה קודש קודשים, והם עמדו ותקנו תקנות שעד היום אנחנו נוהגים על פיהם, והם סידרו לנו סדר ברכות, וג' סוגי ברכות תקנו לנו שם, ברכות הנהנין, ברכות השבח וההודעה, וברכות המצוות, ברכות הנהנין, כל דבר אכילה, למשל בורא מיני מזונות, כל עוגה או מיני מאפה, של קמח, או של חמישה מיני דגן, או עצי בסמים, על מיני בסמים, מסבה בסמים, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, הנותן ריח טוב בפירות, או למשל שהכל נהיה מדברו, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא נפשות רבות, מן שלוש, וכל זה מדרבנן, חוץ מברכת המזון, שהיא מדאורייתא. תקנו גם ברכות השבח וההודעה, אדם רואה את הים הגדול, בזמן שרואה אותו לפרקים, חוץ מאותו יום, בפעם הקודמת, 30 יום ביניהם. רואה את הים הגדול, מברך שעשה את הים הגדול. וכן שאדם, למשל, רואה נוף של מה רבו מעשה השם, טבע הבריאה מששת ימי בראשית, למשל נוסע בצפון, רואה איזה רכס של הרים, שפותח את הלב שלו, מתפעל מהיופי שלו. מה התפעל אותו מברך בשם המלכות, עושה מעשה בראשית. וכן כל מיני ברכות נוספות. עוד מעט יצא בדרס שבקרוב ממש סידור שלנו, כל רנה וישועה ולה השלם. שם עמדנו הרבה, עם המון המון תוספות, לסוגי ברכות, והרבה דברים להלכה למעשה. אפשר לראות שם הרבה חידושים גדולים בזרת השם. וכן ברכות המצוות, למשל להתעטף בציצית, להניח תפילין, אחינו אשכנזים, תפילין של ראש, על מצוות תפילין, הספרדים רק אם היה הפסק, כגון שדיבר, יש כאלו מרוקאים, שעושים בר מצווה לבן שלהם, מניחים לו תפילין, אומרים לו תדבר, אבל פעם אחרת אל תדבר. זה מנהג של שטות, זה לא נכון, לא צריך לדבר. נכון שלא ידבר, כדי שלא יצא מדעת רבותינו הפוסקים, שלא יצטרך, אם הראה שהיה הפסק, אז יברך, אבל חתכיה שלא יברך התפילין של ראש רק של יד. אחרי אישה שהגיע הזמן שלה באיזה מצווה, ובברכה, אחרי זה הדרך, נקרא ברכות המצוות, או לשמוע כל שופר בראש השנה, על מקרא מגילה, וכן הלאה, להדליק נר חנוכה, להדליק נר של שבת, כל המצוות, מברך עלינו עובר לעשייתן. סיכום, ג' סוגי ברכות, ברכות הנהנין, על כל דבר אכילה, שתייה, והנעת הריח,
וברכות השבח וההודאה, וברכות המצוות. כל זה תיקנו לנו עזרא ובדינו. הם נקראים אנשי כנסת הגדולה, ושהם תיקנו לנו את זה, זה נקרא דרבנן. אלא, כיוון שתיקנו לנו, אמרו רבותינו, כל המשנה ממטבע שטבו חכמים בברכות, אינו אלא טועה. אסור לשנות. מאז, כל המשנה ידוע לתחתונה. אסור לשנות, וכבר נתקבל בכל תפוצות ישראל, ונזהרים בזה. אבל הברכה היחידה שהיא מדאורייתא, זה ברכת המזון. כמו שאמרנו דברי החינוך, מקובל אני מרבותיי, כל הזהיר בברכת המזון, מזונותיו מצוינו בכבוד כל ימיו. המפתח של הפרנסה נמצא בברכה הקדושה הזאת, לכן אשר האדם שזהיר בה מאוד. הברכה הרביעית, זה נהיה עדין מאוד. זה סיפור בגמרא הקדושה, גיטין, נון זין, בסוגיות של החורבן. היו עם ישראל גיבורי כוח, מה שמאיר קראו לה ביתר. היו אנשים מאוד טובים, היו חכמים, היו גיבורים מאוד. אבל כאן לא נהגו נכון. אלא מנהג, מנהג מאוד יפה. היום קרן קיימת, מאמצת חלקו של המנהג, אולי למחצה לשני של רביעה מהמנהג. כל ילד שנולד, כל בן שנולד, נוטעים כנגדו בחצר של הבית, אולי אלה מדירות כמו היום, בעניינים רבי קומות, 10, 20, 50 קומות, 100 קומות, איפה נשמע דבר כזה? כולם דירות קרקע. הפלא שהיה מקום לכולם, לכולם היה אחרי הבית גם חצר של חקלאות. עושים גם חקלאות, גם פלחה, וגם מתפרנסים, גם חנות ועסקים. היה ברכה, היה... זה היה מושג בנייה רבויה כמו היום. עם כל זה היה שפע גדול. ותראו, זה דבר מפליא מאוד. היה להם מנהג, כל בן שנולד, נוטעים בעבורו, איך שהוא נולד, בגינה, בחצר של ההורים, עץ ארז. וכל בת שנולדת, עוד עץ אחר, נקרא תורניתא. תורניתא זה בשביל הבת. ארז בשביל הבן. גמרא אומרת, 10 מיני ארזים הם. זה סוג אחד, אתה יודע, כמה בנים, כמה בנות יש בבית, תסתכל בגינה לפי העצים. אבל אלה מנהג אחד מאוד יפה, שמגיע, זה חודש, חודש וחצי לפני החופה של הבן, קורטים את העץ שלו, חותכים אותו. ושמגיע החופה של הבת, כל בן, יש לו קלה טובה, גם בבית שלה יש עץ, זה לעולם ארז לבנים, תורנית לבנות, קורטים את שתי העצים, ומזה מכינים חופה לזוג. היו בונים להם מהעצים האלו, זה בית קטן, דירת חדר, ושם היו עושים את החופה שלהם. היו מקשטים להם את זה בכל מיני עשבים ירוקים, כמו עלי הדס, ורחן, עטרסה, זה מיני בסמים שהם גם ירוקים, וגם מפיקים ריח טוב לסימן טוב. תראו בגמרא ברכות, יש כמה פעמים, יש את זה הרבה, רבנן, אבו קטרין גיננה לרבי אלעזר. רבנן, גדולי ישראל, הם אלו שהיו עושים את המצווה הזאת, לקשור את החופה, להכין את החופה. הימים מעצב אירועים, אנשים יותר, ושמה, זה מי שעשת החופה, זה גדולי חכמי הדור היו עושים את זה. בפרט לפי החשיבות של החתן, החשיבות של השושבינים שלו. רבי אלעזר יצא להתחתן בערב, כל אותו בוקר, גדולי הדור, היו מכינים את החופה בעצמם. ככה אלה מנהג. אז זה היה רגישות גדולה לכל עץ. יום אחד, אמרה הבת של הקיסר, עם רכבה מלכותית, מפוארת, כל האמץ, זה מה שהיה להם. היא עברה שם, פתאום נשבר, זה הצול של העגלה. זה קורה, הגלגלים יושבים עליה. מומן אסך, הגלה לא יכולה לנסוע. החיילים, בלי הרבה חשבון, נכנסו לבית הראשון שראו, ראו איזה עץ ארז, קרטו אותו, לקחו את העץ שלו, ובו יודעים מה זה דבר, אז אתם לא מתביישים? מה זה הפקרות? קרטתם את העץ, חרט לכם את הראש. פירקו אותם כמו בית ליז. לא נשאר חייל אחד, אפילו בטעות, אפילו באונס.
זה לא נכון שעשו כך. למה? הבת הזאת לא הגיעה הביתה. התחילו לבדוק, לברר. אמרו, אויבים למלך, לקיסר שזה היה, מרדו בך היהודים תושבי ביתר. והרשע גמור. עלה עליהם עם צבא גדול מאוד. עם מעל 80,000 כלי מלחמה. כלים קשים. שחט את כל העיר. לא השאיר בן אדם אחד. אמרת, הגמרא יצא משם נהר. מהעיר, נהר של דם. חוץ מהכבוד, כמו תיקח 7-8 נתיבים בכביש, אבל נהר של דם, עד איפה? מביתר עד הים הגדול. נהר של דם. גם בצפות הכי גדולות של הגשמים הכי חזקים, אין כמות של מים כזאת. ונהר של דם ולא נגמר. ונעשו שם הרבה ניסים. הוא גם היה רשע גמור. האלף טבעו של דם, זה לקרוש מהר. הדם לא קרש. נשאר מבעבע וחי. כמו שעכשיו הקיזו אותו. הרשע הזה לא נתן להם לקבור שום גופה. טבעו של העולם חוץ מהכבוד, שאדם הולך לבית עולמו, לא מתעכבים אפילו שנייה אחת. הכי מהר שאפשר תומנים אותו. על פי הקבלה יש לזה הרבה טעמים. כתוב בספר ראשית החוכמה, שרק מיציאת נשמה עד הקבר, בר מינן יש 7 דינים עוברים עליו. דברים מאוד מאוד קשים. השם מציל. זה זמן הכי קשה בחיים, זה השעות ההן. אמר לי, אבא, זה יכול להיות טוב ככה למדני. כל מה שאני אומר היום, זה שמעתי מאבא עליו השלום. רק אני לא חוזר כל משפט בשמו, כי כל מה שאני אומר זה בשמו. אין לי משהו אחר. אמר לי פעם אבא עליו השלום, שזה היה כל כך עדין, הדבר הזה, הגזרה הזאת, האכזריות הזאת. אמר לי בעניין הזה של הקבורה. לפעמים חושבים עקבות משפחה, כל מיני סיבות, מעקבים עוד ים, עוד ימיים. למה דומה? ככה אמר לי. העיכוב שמעקבים את המנוח כל שנייה, כמו שתיקח בן אדם, בלב העיר, בכיכר העיר, במרכז העיר, תשיט אותו ארום כיום מבלדו, שים עליו איזה 300 מצלמות. שים איזה מיליון איש מסתכלים עליו, מה הוא מרגיש? מת מבושה. כמו ככה מרגיש המנוח כל שנייה מחוץ לקבר. לכן הכי מהר צריך, לא יתעכב, עדיף מניין מהר מאשר מיליון איש יום אחרי. מלבד גם הרבה טעים של פי הקבלה, שלא רוצה להיכנס וזה גם זה לא נוגע עכשיו, זה לא העניין שלי. אבל גם בטבע, דרכו של עולם, שאחר יציאת נשמה, בשר נוטה להסריח. אצל איש ואצל אישה 10 ידות. כמו שעסקים בחברה קדישה יודעים, בנשים נזהרים בכמה וכמה דברים עוד יותר. משום כבוד המנוחה, צריך להיזהר בזה מאוד. אחרי שעות אחדות כבר, חוץ מהכבוד יש מצבים לא נעימים. זה כמעט כל אדם, ככה זה טבע שהשם עשה. מרגע שהיה חטא צדעת, ככה זה. לפני חטא צדעת לא היה צריך ככה להיות. ומי שהיה צדעת ככה נהיה. עד שיבוא מלך המשיח, וישנה הרבה דברים במהות של העולם ובטבע של העולם בקרוב ממש. נזכה לו לראות כולנו בעיני בשר את מלך המשיח ואת ההנהגה היפה שלו. נזכה להיות תחת ההנהגה שלו בשמחה ובאהבה. וככה היה, ונשארו 7 שנים בלא קבורה. ונעשה נס גדול מהשם יתברך, אף אחד לא ישריח. חוץ מהכבוד גם, היה רשע גם הוא. שם את כולם בשמש, בערומים כיום יוולדם. ולו הגויים הרשעים לקחו את כל המיליוני גופות האלו, שזה מיליוני גופות של יהודים קדושים, הפשיטו אותם כיום יוולדם, ובנו אותם כמו חומה סביב כל השדות שלהם. יש להם שדות, חקלאות, חצרות של הבתים, במקום לעשות גדר של תרלידור, של איזה אבנים, של איזה אבן ירושלמי, של איזה סלעים. מה הגדר שלהם? גופות של יהודים. גברים, נשים, נערים, ילדים. אתה נכנס לבית, אתה רואה איזה 2,000 גופות מסביב, זה הגדר חי של הבית. חוץ מהכבוד ככה, כל הסביבה רק זה הגדרות שלהם. והיו משקים את השדות שלהם בדם של אותם יהודים. כל כך הרבה דם, והדם הזה לא נספג.
הגופות היו לא הסריחו. לא ניתן רשות לאף עוף, לאף חי בעולם, להתקרב לגופות האלו. רק שגן עדן עולה מהם, שיהיו כולם קדושים וטהורים, צדיקים וצדקניות. כך היה 7 שנים. אחרי 7 שנים, ביום ט"ו באב, כמו שעכשיו היום שישי ט"ו באב, זה ביום ט"ו באב, אחד הטעמים לשמחה של ט"ו באב, ניתן רשות להרוגי ביתר להיכנס לקבורה. סוף סוף להגיע למנוחה והנחלה שלהם. התכנסו גדולי ישראל דאז, ותקנו לנו ברכת הטוב והמטיב. הטוב שלא הסריחו, והמטיב שניתנו לקבורה. ואז תקנו שמה כמה וכמה רחמן. כל מיני משאלות, לכן אמרו רבותינו, אדם שרוצה לבקש, יכול לבקש כל הבקשות שרוצה מהשם, בברכת המזון והרחמן. אבל לא בכל הרחמן, בין הרחמן, אחד והשתיים לפני הסוף, בין הרחמן הוא איתה תורתו ואהבתו בליבנו, ותהיה יראתו על פנינו, ותהיה נחתה וקומה עשינו שם שמיים, לאחר שמר רחמן הזה, לפני שמר רחמן, חיינו וזקנו וקרבנו מות המשיח, ביניהם יכול לבקש כל הבקשות, רק כל בקשה שמבקש, יוסיף לה מילת הרחמן, כמו למשל, הרחמן יברך את אבי מורי, יברך את אמי מורתי, יברך את אשתי, בניי ובנותיי יקרים, וכן על זה הדרך. וכל בקשה יוסיף לה מילת הרחמן. ואשרי אדם שזהיר בזה. הרבי מלובביץ', זכותו יגן עלינו, משה רבנו של הדור, ממש, לא בא כבוסם הזה. הרבי כתב ביום יום, שגם מי שאביו ואימו נפטרו לבית עולמם, לא ימנע מלומר בברכת המזון, הרחמן יברכת אבי מורי ורבי, ותימי מורתי. אני בסידור כל רינה וישועה, מהמהדורה הראשונה, הכנסתי את זה. עשיתי שם, תראו, זה הלשון. כתב הרבי מלובביץ' ביום יום, ט"ז ניסן, בשגחה פרטית, יום של קורבן העומר. שגם מי שאין לו אבהם, כמו שהם נפטרו לבית עולמם, צריך לומר ברכת המזון הרחמן יברך את אבי מורי ואת אמי מורתי וכו'. קל וחומר מי שהוריו בחיים, צריך לבקש בעבורם. לבקש מעומק ליבו עליהם כי יד השם הטובה עליו, שכל מה שיש לנו, שלהם הוא. אחרי אני סידרתי כאן, בסידורים של קורינה, כמו לפני הרבה שנים, עשיתי הרחמן יברך את אבי מורי, ואת אמי מורתי אותם ואת ביתם ואת זרם, כל אשר להם, השפיע עליהם כל טוב שבעולם. וברכו בכל הברכות שבתורה הקדושה, אמן כי רצון. למה עשיתי ככה? למה התכוונתי? כל טוב שבעולם, זה נוגע גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. גם אחרי הפטירה הם זקוקים להרבה טובה למעלה, הם זקוקים להרבה ישרות למעלה. אפילו צדיקים גדולים, אומרת הגמרא, כל צדיק וצדיק נכווה, בחופתו של החברו, צריך שיהיה להם טוב, אם נגזר עליהם שינוחו, שינוח משכבם בשלום, ולא חס ושלום להם צער. ואם הם חיים כאן, שיחיו טוב. אם יש לנו משהו בעולם זה שלהם, אין לנו משהו חוץ מהם. כל מה שיש לנו זה רק שלהם. זה שלהם, ואנחנו מחזיקים לבינתיים את זה, כי זה רצון השם שאנחנו נשמח אותם. אבל אין לנו כלום מצד עצמנו. כתוב, תראו בשער המצוות של רבנו ארי, פרשת בראשית, על פירוש הפסוק פרובו עם שמן ששון שם, ומי שראה את זה יראה שמן ששון יותר מדויק נוגע לעניין, בפרשת יתרו, בביאור כבד את אביך ואת אמך, ששם מסביר שמן ששון, בכבד את אביך ביתרו, שמן ששון, שכל מה שיש לאדם בחיים, וכל מה שישיג כל ימי חייו, זה תלוי בכלים ולבושים שקיבל מאביו ואימו. מי שלומד תניא בעיון, ויודע ללמוד תניא, ולמד גם הרבה פנימיות שיש לו כלים ללמוד תניא, יראה תניא פרק ב', וזה כל העניין שלו. נחזור לעניין, לכן ברכת המזון מצווה גדולה שהיא כמו צומת מרכזית לכל ההשפעות שבאות על האדם. מפה תראו כמה קשה עובד היצר הרע להטריד את האדם בברכת המזון. בטלפונים, בעיסוקים, הוא בדיוק נזכר שצריך לעזור לאישה לפנות, גם לארגן את הצלחות, גם הסכום, גם תוך כדי מה אכפת לו.
גם הוא ככה מסמן, גם כל מיני סימנים בידיים, בעיניים, ברגליים. כותב מרן שולחן ערוך, לא יקרוץ בעיניו, לא בידיו, ולא, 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 רשימה ארוכה. גם אסור לברך ברכת המזון מעומד, צריך לשבת, כמו שפסק מרן שולחן ערוך. גם אדם שזכה להתארח אצל מישהו, לברך ברכת האורח, לנהוג בעין טובה. זה כתב ספר המנהיג, הלכות סעודה, פרק סימן תדבב. אורח מברך, לברך את בעל הבית. בתוספת אומר, ואכלת וסברת, ברכת את אדוני אלוהיך, את לרבות בעל הבית. מהערוץ שם כתב גם הרוקח, בסימן שני יוצאת, מביא בשם התוספת, אומנם התוספת שלפנינו אין, אבל בסמק, בעסין כף זין, והיא ברת גם בירושלמי. מכל מקום, גם הביאו ככה, והרבה הביאו את זה. בסידור שלהם כבר יש נוסח מתוקן. אחינו התימנים, יש להם ברכה לאורח, כל כך יפה, יותר ארוכה מכל ברכת המזון שלהם. ברכת המזון שלהם קצרה, ברכת האורח פי שתיים מהברכה. אבל זה החשיבות של הברכה, זה הכרת הטוב, דבר גדול מאוד. לכן אשרי אדם שזהיר, והמצווה הקדושה של ברכת המזון. בהשגחה הפרטית, דברי החינוך שהזכרנו מקודם, החינוך כתב, כך מקובל אני מרבותיי, שמרי מל, שכל הזהיר בברכת המזון, מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימיו. זה לשון החינוך. כמו שכל הפרנסה של האדם מצויה לפניו, בשפע. חודש נכנס 10,000, חודש 300,000, תמיד ברכה. חודש לא נכנס בכלל, ברכה גדולה, אף פעם לא יחסר. לא חסר ולא יחסר. תמיד יהיה כמו מעיין. מעיין, מה המעלה שלו? שהוא מייצר. להבדיל, תראו. אני מחזיק ביד שלי כוס. מה המעלה של כוס? שמה שתשים בה, משתמר. אלא אם כן יבוא מישהו יקדח איזה חור בכוס, בתחתית, אז גם מה שתשים לא ישתמר. כל עוד הכוס שלמה, מה שתשים מתקיים. אם נניח הכוס הזו מכילה ליטר, שמת ליטר, נשאר ליטר. מלא עד למעלה, תפוסה מלא, וזהו, זה מה יש. תוציא מכאן 10 ליטר, אתה לא יכול, למה? כי זה מכיל ליטר. תוציא חצי ליטר, אתה יכול, כי זה מכיל. תביא לי 300 ליטר, אין לי, יש כאן רק ליטר. כי זה מה שמכיל. אבל יש מציאות אחרת. יש מציאות של מעיין, מעיין הוא נובע. יש ליטר, תוציא ליטר, ומהר יתמלא עוד ליטר. תוציא 100 ליטר ויתמלא עוד אחד. כמה שתוציא יתמלא, כי הוא נובע. וככל שהוא יותר נובע, הוא מתפשט יותר. וזה נקרא ברכה. שהברכה שורה על של שאלות. כל ענווה. הכל נובע ונובע בגדול ומצליח. אז אומר רבא הקדוש, רבי יורם זכור לטוב, זכותי הגנה עלינו. סוד עמוק מאוד, סוד מאוד מאוד עמוק. איפה נזכרה המצווה הזאת בחינוך? בחינוך מצוות תפלמד, תפלמד 430. אם ניקח את השם הקדוש, שם אלוהים. השם הזה, מספר 86, כפול 5, עזרו לי קצת, 430. השם הזה מבטא עניין של הגבורה. יש כמה כוחות של דין שהם מונעים מהאדם את השפע. מונעים את השפע של הפרנסה ואת הברכה להשתלח במעשי ידיו. והם עוצרים בעד כל שפע שיכול לבוא לאדם. כמו איזה בלשים שעומדים בכל מיני סיטואציות שתולים בכביש. יש שוטר שהוא עם ניידת, ורואים אותו עם ניידת. יש בלש, עושה עם טעות הרגילה, אתה נוגע בטלפון, פתאום עוצר אותך בצד, נותן לך 1,000 שקל רפורט. אתה לא מעקל מאיפה נופע עליך מאוד כמה מקומות. יהיו לי יותר קשים, כי הם לא צפויים. אבל יש קצת יותר קשים למעלה. כמה כוחות אחרים של דין, שמעכבים בעד האדם
חוץ מהכבוד, כל העניינים האלו. הדרך למתק אותם, יש כוונה מיוחדת, בפסוק של פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. זה פסוק שגם חותם את הברכה הראשונה של ברכת המזון שהיא מדאורייתא, ואנחנו מזכירים אותו כמה פעמים ביום. בתפילת שחרית, גם באשרי שבביתך שאחרי ברוך שאמר, באשרי שאחרי המילה, באשרי של תפילת מנחה, בברכת המזון, וכמה סיטואציות מזכירים אותו. ויש שם רמז של שלושה מלאכים קדושים. א' פותח את ידיך, פה א' י', אסור להזכיר אותם, רק האותיות שלהם. אחר כך פותח את ידיך גמטריה 91, מספר רבי העדני, גמטריה סמך א' למד. סמך א' למד, זה גם שם קדוש מאוד. וגם פותח את ידיך. סופי תיבות, פותח ח' את ת', ידיך ח'. ח' ת' ח', גם מלאך קדוש. כל אחד מהם יש לו תפקיד. אחד אמור לחתוך את הכמות של הפרנסה, להבדיל. אחד נגזר עליו יקבל קילו, אחד יקבל 100 קילו, אחד יקבל 60 טון. כולם קיבלו, שאלה מה קיבלו, כמה קיבלו, מה הכמות שיקבל כל אחד. זה תלוי בשלושת המלאכים הקדושים האלו, שזה התפקיד שלהם, ועליהם אנחנו מכוונים. פה בסידור רבנו עוד איזה כוונה עדינה, מי שמחלק לא יכול להסתכל בזה, צירוף של עוד שתי עניינים חשובים שמועיל למתק את אותם כוחות של הדין, לסלק אותם. במילים פשוטות, להסביע אותם, לשחרר את המחסומים. לשחרר את הנתיב, ודרך זה להריק ולהמשיך הרבה שפע. לכן אשרי אדם שמאוד זהיר בברכה הקדושה הזאת. וכמה שאדם יעריך בה, מעריכים לו ימיו ושנותיו. אז לא אמרתי, שיקח שעה, ויקח כינור וינגן איתה. אבל 5-6 דקות מתוך סידור, מילה במילה, זה זכות גדולה מאוד. בפרט, אם אומרים לאדם שכל המפתח של הפרנסה תלוי בזה, כמה אדם מצטער על הפרנסה שלו. כמה אדם כבר עמל ויגיע, ובסוף מכלום הולך, עד שכבר צובר איזה סכום, פתאום הלך ראש מנוע, יאללה, מוסך נקבע לקראתו, אמרו לו לא הרבה. מחיר מיוחד בשבילך, רק חי 1,000 שקלים. תגיד לי, מה זה חי 1,000? נראה לך תסגור את זה כמיה, מה זה דבר הזה? פתאום פה הלך לו זה, פתאום כל מיני מספרים, עוד יוצא מחנה הזה רפורט. מה זה קטן בעיניך הדברים האלו? לכן אשרי אדם שזהיר, שבכוח הברכה הזאת מתמתקים כל הדינים מעל האדם. גם מה שאמרו בגמרא קדושה שבת סמך בית על הרב חסדא. אמר רב חסדא, רב חסדא היה מגדולי רבותינו האמוראים, היה חמיב של חוד השס, רבה. הרב היה חתן של רב חסדא, נזכה כולם לבנים וחתנים, כי הם רב חסדא והחתנים הקדושים שלו. היה רב החתן שלו, זכותה מגן עלינו. רב חסדא עבר שתי פרקים בחיים. היה פרק אחד שיעני מרוד, מסכן אפילו פת לחם לא היה לו, אפילו מלפפון, עגבניה לא היה לו, חתיכת ירק לא היה לו, מסכן. בעבר תקופה, אחר כך הרבה שנים, של העשירות חובקת העולם, מספרים שלא נתפסים, איזה עושר, היה לו זכות, כל יום בצהריים, נגיד ב-2 בצהריים, דרך נס, נפתח הגג של הבית, יורד יד של אש מהשמיים, מניחה לו סל עם שתי סלבים ככה, שמינים צלויים, וזה בקבוק של יין ישן. אומרים לו דרישת שלום מהקדוש ברוך הוא. ככה כל יום קבל דבסט. רמה הכי גבוה שיכול להיות בעולם, כל יום מקבל מהשמיים. אז הוא אמר, כך מה התעשיר? אמר רב חסדא, ענה, מהשי מלוך אופני מיה. ויאבו לי, ומן שמיה יאבו לי מלוך אופני טבעותה. אני הייתי רגיל ליטול ידיים, גם בימים של עוני, של מחסור, מרבה שפע של מים. לא כמו אלו שאומרים חבל על כל טיפה.
לא הכרתי את המילה חרל, חרל רק על מי שמת. מי שחי ינצל את הזמן, כל הרגע שחי, אדרבה ואדרבה, יאה ויאה. היום, קל איתו לידיים, לך לברז, יש לך כל המים שבעולם בברז, אם לא תסגור, לא יסגר. אבל פעם, מים צריך ללכת לנהר, או למעיין, או לבאר, לפעמים מחוץ לעיר, לתרוח הרבה מטרים, הרבה קילומטרים, המים זה דבר כבד, כבד מאוד, צריך לסחוב את זה בסבלות על הגב, על כתפיים, על החמור, זה היה דבר מצרך חיוני מאוד, וקשה מאוד. כל טיפה של מים הייתה כדי חיות, היו שותים מסכנים במידה ובמסורה, אותו מים צריך לשתות מהם, צריך לבשל מהם, צריך לאפות איתם, צריך לחבס איתם את הבגדים, צריך לנקות את הבית, כל העולם עושים איתם, כמה אתה יכול להביא מהם, תבידלי, שתיים, לכמה יספיק לך הדלי הזה? אומר רב חסדה, אני לא אכפת לי. הייתי מוסר נפש, איתו ידיים בשפע עצום. שתיים, שלוש נטלות, מלאות בשפע גדול. אבל בזכות זה הביאו לי מהשמיים, מלוך אופניים של טובה. אחרי נביאה באהוב רבי יורם מיכאי זכורתו משם בן איש חי הקדוש, זכותה מגן עלינו. מים ראשי תיבות, מלא ידינו מברכותיך. ראשי תיבות מים, גם מעושר מתנות ידיך, חוץ מהכבוד, אני על נטילת ידיים. אבל גם צריך להיזהר בהלכות של נטילת ידיים שלפני. כשאדם ניגש כבר לסעודה, אף פעם לא לוקח לחם ולא נטילה. שים אותו בשולחן, אין בעיה. אבל לאכול לחם, בשום פנים ואופן, להכניס לפה אם לא נטל ידיים כהלכה. לא כמו שאומרים המון, רחצתי ידיים, לרחוץ לא טוב. צריך איתו ידיים כהלכה, כמו שהסיקו רבותן הפוסקים עם כלי, שיש בו לפחות כדי רביעית, בכלי שלם, ואיתול ג' פעמים לכל יד. נטילה רצופה 1, 2, 3, 1, 2, 3, מנג ישראל קדושים, 1, 7 גם, על שתיהם יחד, משפשף ג' פעמים, ואז נושא כפיו מול הפנים, על השמיים, ואז מברך אשר קידשנו, עשו ידיכם קודש וברכו את אדוני, ברוך אתה וכולי אשר קידשנו מסותה וציבה נועל, נטילת ידיים. בזוהר הפליג מאוד בעניין שאסור לישא כפיו, כוונה 10 אצבעות כלפי מעלה בתנוחה הזאת, אצבעות ישרות כלפי מעלה, כל 10 יחד, בריקנות. מה זה בריקנות? בלי לברך, רק זה שמברך. למה? תראו מה זה יהודי. יש כנגד 10 אצבעות, 10 גדודים של מלאכים קדושי עליון. שאיך שיהודי זוקף 10 אצבעות, בשנייה הזאת הם מיד נזקפים, הם דרוכים, נכנסים לפעולה. הם מבינים שעכשיו הוא הולך לברך את הקדוש ברוך הוא. ודרך זה שיברך את הקדוש ברוך הוא יגיע שפע בכל העולמות וגם להם. פתאום רואים האדם הזה לא בירך להשם. אז הם מקללים אותו חס ושלום. משם בכל מיני רעות לאדם. לכן גם כל מיני מקומות שעושים מצגות, כל מיני כאלו, לא יעשו 10 אצבעות זקופות. גם אם כן, יקפלו קצת את האצבעות, כמו תנוחה כזאת שאני עושה. אבל לא יעשו ככה ב-10 אצבעות. אבל כן אדם יעשה, בשנייה שמברך כן יעשה, כי אז 10 אצבעות הופכים להיות 10 צינורות של שפע, להריק את השפע והברכה, מרום דרום העולמות העליונים, עד לאדם התחתון איפה שעומד. וכאן למדנו עוד סוד גדול בפרנסה של האדם, שתהיה מבורכת. עכשיו, אחרי שאדם זכה וברך, אז ינגב. ולא נכון מה שמנגבים תוך כדי הברכה, או שמנגבים ואחר כך מברכים. מברך, כל מצוות מברך עובר לעשייתן. ולכן צריך שיזהר שנגבי אחרי הברכה, וככה נכון לנהוג. בעניין של נטילה יש עוד נטילה של מים אמצעיים ועוד נטילה של מים אחרונים. מים אמצעיים זה מצד סכנתה חמירה מאיסורה. זה עמד הזה מהר"ן שולחן ערוך ביורה דעה סימן דזיין. כמו יש דברים שהם לא אסורים מצד האיסור, הם אסורים מצד הסכנה. למשל דגים, טונה למשל וגבינה. אחרינו אשכנזים כן אוכלים לך תחילה, עושים לך פיצה עם גבינה, צהובה וכל מיני זה עם טונה, והם לא חוששים.
אנחנו הספרדים כן חוששים, אומרים, חמירה סקנת מאיסורה, אומר מרן שולחן ערוך קשה לדבר אחר, מה זה דבר אחר? צרעת, חס ושלום. או דגים ובשר, צריך מאוד, צריך להיזהר בזה, שלא יתערבב זה בזה, כי אחד השם זה מצד הבריאות זה סכנה, זה לא מצד האיסור בהלכה, מצד הבריאות זה מסוכן. אחרי גם שיש שתי מנות, יש גם דג וגם בשר, צריך להשתדל, אחרי הדג זה חתיכת לחם, לאכול, זה נקרא מנגב פיו בפעת, זה סלט או משהו, לשתה זה לגימה, כדי להעביר את זה. אחר כך גם טוב שיעשה נטילת ידיים, אבל זה לא נטילה שלוש פעמים, כמו מים אחרונים על, על קצות, ה, על הפרקים של האצבעות, מנגב. זה מים אמצעיים. צריך בכל סעודה שמישהו חרוץ יעבור בין האורחים, ותמיד ירגיל אותם. גם כל הורים טובים ירגילו את הילדים. גם בשולחן שבת, כל מיני מצבים, תמיד בין דג לבשר, עושים נטילה של מים אמצעיים. גם אדם שבאולם, רואה שאין מי שיביא לו, יקום לא יתעצל, ילך לברז, רגע, שם גם אפשר לרחוץ ידיים, דווקא מיניים שקם לשירותים, נטל ידיים זה גם מספיק, כי העניין הוא רק להעביר סממנים של, של הדג, לפני האכילה של הבשר. אבל מים האחרונים, יש בהם חומרה גדולה, ונזהרים בהם גם בפשט, גם בקבלה מכמה טעמים, וצריך להיזהר בהם. לא אריך בכל הטעמים, בדבר אחד שכן נוגע, תראו כמה זה חמור, עד שכתב בן איש חי הקדוש להלכה ולמעשה, גם אדם שנאנס באיזו נסיעה, איזה מצב שאין לו מים אחרונים, נאלץ לברך בלי מים אחרונים, אפילו אחרי ברכת המזון יעשה מים אחרונים, עכשיו מגיע למקום של מים, יעשה מים אחרונים. למה? חוץ מהכבוד, מים אחרונים, למי זה הולך? זה הולך לחלק של סטרה אחרא. מוטב, אומר רבא אהוב רבי יוראי מיכאל זכור לטוב, מוטב שאדם ייתן משהו והוא יבחר מה לתת מאשר שהם יחליטו מה לקחת. כי אם הם יקחו, לא כדאי לך, הם יקחו מה שהם רוצים לקחת. מה שלא כדאי לך שהם יקחו. ומי שמזלזל בזה, עוונות, לא אחת, נופל בכל מיני עניינים שבקדושה. פתאום קם במצבים לא נקיים ולא טהורים. מחשידים אותו בכל מיני חטאים קשים, גם בלא מתכוון. והוא שואל את עצמו איך יכול להיות. מי ילד לי את אלה? מי הביא אותם? כל מיני שדים ורוחות ומזיקים שנתפלים לו ומצרים צעדיו. מכניסים רוח רעה בכל מקום. לכן יש מקומות שזלזלו בזה ולא נכון הם עושים. לכן גם כל מורה, כל רב, מחנך כיתה, כל מחנכת, כל גננת, מי שעוסק בחינוך, להחדיר בילדים, מצווה שמים האחרונים, לא לעשות בזה קונצים ומשחקים, לא להגיל פינות. חשוב מאוד, זה חינוך יהודי קדוש. כל אבא ואמא מחנכים את הילדים למצוות, חנכו את המים האחרונים. במעט, מים ראשונים בהרבה שפע. מים האחרונים עושים במעט מים, גם בפחות שבכלים. היום עושים כלי שמים אחרונים מכסף טהור. זה בדיוק ההפך, צריך להביא כלי של חרס. כלי כתוב בפוסקים, רבי חיים פלאג'י, כלי הכי בזוי ומאוס תביא לזה. אז לא נגיד מאוס, אבל כך כערה פשוטה, נטלה פשוטה, לא צריך שכסף. מים ראשונים, תהדר בהם זה טוב. אבל מים אחרונים, את המעט של המעט, ומרגע שנטל ידה במים האחרונים, לא יפסיק בדיבור כלל. בזמן שרבנו הרי הקדוש, רבנו הרי כולו רז להניס לה, היה בקי בכל חדרי תורה, היה בקי בכל חוכמות שבעולם, היה בקי ב-70 לשון, היה יודע לראות תואר פני האדם, אבל לא רק סימנים המפורסמים שמרו בזוהר, כמה, שלוש מקומות בזוהר של חוכמת הפרצוף, זה פשיטה, הוא קיבל מפי ליאון אבי זכור טוב, היה בקי בכף בית אותיות, אותיות הצלם, עוד הרבה דברים שיכלה הזמן והם לא ימנו, ולא יכלו, לא היה פינה של היה בקי, כל מה שידע רשבי, ידע הרי הקדוש, העיתון שמה, ככה אבא אמר לנו. והוא היה מסתכל באדם, בשניות אחדות, יודע דברים של 70 ו-80 שנה, וגם עשרות ומאות ואלפי שנים אחורה. לא יאומן כמה התראייה שלו עמוקה. עמוקה וארוכה. יום אחד בא אליו יהודי אחד חסיד,
ירא שמיים, דקדק במצוות. מול הרב זה כמעט שנה, שיש לו כאבים בכתף, כמעט מסכן להשתגע. רוצה למות מהכאבים. איזה רופא יש בעולם שלא הגיע אליו. אף אחד לא מוציא כולם, אמר לו דלקת פה, דלקת שם, סיפור הסבתא. אמר כבר הגוף שלו נהיה חבית של תרופות, כלום לא עוזר. לא יום, לא לילה, לא מצליח לישון, לא מצליח לחיות. הסתכל עליו רבנו ארי, יחד איזה ייחוד או שתיים, אמר לו, תקפיד, אחרי נטילה של מים אחרונים, לא לדבר שום מילה. אני לא מדבר. הוא אומר, תקפיד לא לדבר שום מילה, אפילו דברי תורה. הוא אומר, אני רק קורא משניות. הוא אומר, תקרא משניות לפני מים אחרונים. הוא אומר לו, מה הקשר? הוא אומר לו, כתף אותי עוד תכף. תכף לנטילה ברכה. לא לעשות הפסק. כי בא עליו את זה, קבלה פשוטה. פתאום נעלמו כל הכאבים. הוא אומר, איפה הייתי שנה שלמה? טיפס על הערים והגברות מכאבים. תראו, קבלה פשוטה מה יכולה לעשות. מפה לומדים עוד דבר. מה שכתב רבנו בעץ חיים שער אלון, מה שהביא אחר כך גם בשערי קדושה. רמח איברים שלנו יונקים את הכוח שלהם, את החיות שלהם, את הבריאות שלהם, את ההצלחה שלהם, העוצמה שלהם, מכוח רמח מצוות עשה. כמה שאדם מדקדק בקיום של רמח המצוות הזה, מה ששייך במעשה, מה ששייך בדיבור, מה ששייך במחשבה, למשל מצוות אהבת השם, זה מחשבה, יראת השם זה מחשבה, האמונה בהשם זה מחשבה. ויש מצוות שלא נוהגות למעשה, למשל, מצוות של הכהנים, או של הלווים, או למשל יש מצווה להחזיר גרושתו, אז מה כל אחד מחר יעמוד יגרש את אשתו כדי לקיים את המצווה הזאת? לא פתאום, לא יעלה על הדעת. מי שיעשה את זה לא נקרא שוטה גמור. זה שוטה בטט, לא בטף. אבל, למה? כי זה מצוות שלא תעשינה. אבל חס ושלום, אם הייתה קלה, וברמנה התגרשה אישה הזאת, ויש אפשרות שיחזיר גרושתו, זה מצווה גדולה, זה מעלה גדולה מאוד. זה מעלה גדולה מאוד. זה מעלה עצומה. תראו איזה כוח. אז אדם נזהר במצוות, כמה שמדקדק במצוות, כל מצווה ממשיכה קרן אור לעבר שכנגדה. וגם יש לנו שסע גידים, 365 גידים. השסע גידים האלו, שאדם נזהר מכל לא תעשה, שסע לא תעשה. כל לא תעשה שהוא נזהר, שלא לעבור עליו. לא מנה ולא מקצתה, ממשיך בריאות וכוח, עוצמה וחיל ובריאות טובה לאותו גיד שכנגדו. כמה זכות יש לאדם שנזהר במצוות. אז אם אני מסכם עד כה מה דיברנו, שהמפתח של הפרנסה, כלומר, גם בכמות וגם באיכות, תלוי בכוונה של האדם ובזהירות בברכת המזון. וכאן הסברנו שלא משנה כמה הכנסה, משנה כמה ברכה יש בהכנסה של האדם. כמה ברכה יש בהכנסה של האדם. אדם שמכניס, מה שמכניס, מה ששולח ביד שלו, אם יש ברכה, לא ייגמר לעולם. אבל אם אין ברכה חס ושלום, כל מספר שתביא להספיק, תמיד המינוס יגדל. וראינו הרבה דוגמאות גם לזה וגם לזה. אנחנו לא צריך להתפלל שיבוא הרבה, צריך להתפלל שתהיה ברכה במה שיבוא. כי אם יהיה ברכה, אם אחת תצטרך 100 שקל יהיה לך, תצטרך 100 מיליון יהיה לך, באותה מידה של 100 שקל, יהיה לך גם 100 מיליון שתצטרך. ושתצטרך גם 100 מיליארד, גם 100 מיליארד יהיה לך, וזה יהיה בדיוק באותו משקל כמו 100 שקל, כמו 10 שקל. כי מי שנתן את זה ייתן את זה. אותו צינור שמעביר את זה, אותו צינור שמעביר את זה. וזה מפתח גדול. גם למדנו על הזהירות של האדם בנטילת ידיים כהלכה. הזהירות של הנטילה, שתהיה בעין טובה ובלב טוב להרגיל את הילדים לזה. לכן טוב שאדם יתרגל שנטל ידיים יפשיל שרוולים, תהיה כף יד מוטה רפויה,
קצת כלפי מטה, ובזמן שהוא נוטל, ינענע מעט את הכף, כדי שהמים יחדרו לכל הפינות שבכף היד. גם עוד דבר, אחרי שאדם מברך, ינגב ידיים טוב. יש כאלה אנשים שממהרים, חפוזים, מיה לוקחים את הלחם, ועוד היד רטובה. אמרו רבותינו, אוכל עם את הלחם מיד רטובה, כאילו אכל אוכל תמה, כמו שאכל עכבר, כמו אכל חתול. זה לא טוב, זה מתמה את הנפש, משקץ אותה. צריך להיזהר בכל הפרטים האלו, ולהרגיל את הילדים העיקרים. כי הניסיון מוכיח שמה שמרגילים את הילדים בקטנותם, החלב הזה שהם יונקים, זה נקרא בלשון רבותינו חמין ושמן, שסחת נעימי וילדותי, הם אינהנה שהם עידוני בזקנותי. כלומר, קניינים, מידות טובות, הרגלים טובים, שאבא ואמא היקרים הרגילו אותנו מקטנותנו, הם אלו שמלווים את האדם כל החיים. איך אנחנו חשוב שאבא ואמא לא יקלו ראש. היו הרבה צדיקים שבאים הביתה בצהריים, רק בשביל ליטול ידיים עם הילדים, ולברך איתם את הברכות כדת וכדין. היום, לרוב העולם, לא מסתדר לבוא בצהריים הביתה. אבל רוב העולם כן מסתדר בערב, אחרי יום העבודה. אז טוב לבית מתוקן, לקבוע זמן לפחות ארוחה אחת ביום ביחד עם הילדים. מי שאינו לציבור, טוב שיתרגל בזה. נגיד שבע בערב, אחרי יום העבודה, ובין כבר חושב לאכול, יקבע זמן עם האישה, זמן שמאחדים את כל הנפשות שבבית. ואז ליטול איתם ידיים ביחד, וללמוד את המנחות נטילה, אבל לא עם גרזן חריף, אלא עם סוכריה מתוקה. שיהיה להם מתוק כמו דבש מתוק, שיהיה להם חביבות בזה, לעשות להם מבצעים על זה, לדרבן אותם ליטול כהלכה, שלא לדבר בין ברכה לנטילה, שלא להשיח דעת. ראיתי מישהו מהפוסקים האחרונים, שזלזל בזה, נתה כל מיני קולות, כל מיני דיבורים, אז יש דיבורים שמעניין, הביאו סכין, הביאו לחם, מלח, מעניין, אבל מה שלא מעניין, בטח שלא. גם זה כאן הערה באלף. ירבו שמחות, הרבה שבתות חתן, או שבתות שמתלכדים, כל המשפחה, מפרוטסים, משפחה מורחבת, אחים, גיסים ונכדים בלי עין הרע. עכשיו לקח הרבה זמן לנטילת ידיים. בין ברכה לנטילה, הפסק הזה לא טוב. עמדו עליו רבותינו הפוסקים. כמה שאפשר פחות שיהיה הפסק, יותר טוב. לכן טוב שבעל הבית שמארח, מראש יתכנן את המקומות של הנטילה. איך יהיה קל לגשת לנטילה ויחלק אותם, הטור הזה ייטול שם, הטור הזה פה, הטור הזה פה, כדי כמה שאפשר לצמצם בזמן. כמה שפחות זמן, יותר טוב. בפרט בערב שבת. למה? הסברנו בעבר שלפי הקבלה יש שתי תיקונים בשבת. יש תיקון של תוספת שבת של באה לנו לידי התפילות. ויש תוספת נוספת של שבת, שבאה על ידי הסעודות. התוספת שמקבלים מהתפילות, משם ממשיכים השגות ברוחניות. חוכמה, בינה, דעת, קדושה, השגה בתורה, יראת שמיים וכו'. ברכה בכל עניינים הרוחניים. התוספת של הסעודות, משם ממשיכים את השפע בפרנסה של השבוע. התיקון של התפילה לא נגמר בתפילת העמידה, לא נגמר בעלינו לשבח, או אצל הספרדים בפיוט יגדל אלוהים חי, הוא נגמר בקידוש, אחרי הקידוש. והתיקון של הסעודה מתחיל בברכת המוציא. ולכן המדקדקים ממעטים בדיבור אפילו בין התפילה של ערבית לבין הקידוש. אז כן אומרים שבת שלום וכו', אבל זה גם הערה נוספת באלף, כאלו שמעריכים אפילו בלימוד, מתחילים לדבר כל מיני סוגיות, זה נפלא, תוך כדי שהולכים, למה לא? והגיד, בוא יום ולילה, הולכתך בדרך, והרגש מגיעים לביתה, נזדרז ישר עם הקידוש. אז מה שנהגו עם ישראל, שלום עליכם, שאת חיל, כמה תפילות שמקובלים, שהביאו סידורים, פרט של אבותינו הספרדים, וגם מעט מהאשכנזים החסידים, מצווה גדולה לשמר את המנהגים האלו, ואל תיטוש תורת אמך, אדרבה, הנהגה יפה, זה גם העניין. אבל בטח שימנע מכל דיבור אחר, שזה גם מעכב. סך הכל, הזהירות באותם הדברים שהזכרנו עד כה, מועילים מאוד להשגה, להמשכת שפע ולפרנסה של האדם.
הנהגה נוספת שהביא הגאון הקדוש רבי יעקב חיים סופר, בעל כף החיים, בסימן קופי, הביא שמה, שלעולם, הביא דברי הזוהר הקדוש, פרשת לך לך, גם פרשת תרומה, שהברכה של הקדוש ברוך הוא אף פעם לא משתלחת בדבר ריק. תמיד צריך שיתפס למשהו מלא. לכן טוב להרגיל בבית שאף פעם השולחן אף פעם לא ירק מהברכה. ואיך יעשה? אם זה כערה קטנה וזה צלוחית, או זה כערה קטנה שתמיד יהיה עליה כמה חתיכות של לחם, אפילו בסקית שלא יתייבש, ותמיד יהיה מלח על השולחן. רק צריך לשים לב שמביאים לשולחן לסעודה, אז מביאים לחם וזה טוב. ברכת המזון לכתחילה רק עם שיירי פת. אם הביאו לחם, נשארו כמה כיכרות שלמים, אז יישארו על השולחן. כי הביאו את הלחם הזה לא ברכת, בשביל ברכת המזון, הביאו אותו בשביל הסעודה. נשאר, אז זה ברכה. אבל אם נגמר הלחם על השולחן, לא הביאו לחם שלם, אלא רק חתיכות של לחם. למה? יואב, נפתח זה. למה? משום, היה להם פעם עבודה זרה אחת, ועלינו על הלחם קראו לגד. ודרך העבודה של איך היו עובדים אותה, איך שגורים לאכול, עורכים את השולחן עוד פעם, גורים, אבל פעם עורכים את השולחן בשביל העבודה הזרה. זה נקרא, עורכים לגד שולחן. הם מביאים לחמים שלמים. לכן לא טוב לעשות ככה, נפקה מינה, יש מקומות למשל בשבת קודש. גומרים את הסעודה, מפנים את השולחן, זה נכון. מארגנים את השולחן נכון. יש כאלה שעורכים אותו ישר לבוקר. אז נערוך רק עם כלים וכו', לא מזיק. אבל לא ישימו עליו לחם שלם. החלות של מחר בבוקר, ישימו מחר בבוקר. סמוך לסעודה, יניחו החלות, וטוב שבעל או בעלת הבית שמניחים את החלות, יגביאו אותם, יגידו וידבר אליי, זה השולחן שלפני אדוני, ויניחו אותם. ואז משכין ברכה בעזרת השם כל השבוע. מכל מקום, גם אחרי שגמור ברכת המזון, שירי פת, ומעט זה מלחייה או צלוחית עם קצת מלח, תמיד יהיו על השולחן. מאיפה למדו את זה? הנה, אז אומר מרן השולחן ערוך בסימן קופי, בסעיף ב', כל מי שאינו משייר פת על שולחנו, בשעת ברכת המזון, אינו רואה סימן ברכה לעולם. שמעתם? נשמע לו דבר פשוט, ומרן פסק אותו להלכה, שהוא כל כך, כל כך חמור. למה המסכן האדם הזה לא יראה סימן ברכה לעולם? בשביל שהוא לא משאיר חתיכת לחם קטנה? זה דבר פעוט כל כך, בשביל זה תסתלק הברכה. מאיפה למד את זה? מצאנו אצל הנביא אלישע. הייתה אישה אחת, מסופר במלאכים ב', פרק ד', את האישה אחת, אומרים שהיא אשתו של עובדיה הנביא, עובדיה היה גר צדק, והיה צדיק יסוד עולם, והייתה שם מרשעת גדולה מאוד, ששונאת כל דבר שבקדושה, לחמה בכל הכוח, בנביא האמת, בנביא השם, הייתה מזיקה גדולה מאוד, הלך הצדיק הזה, כנס 100 נביאים צדיקים, בני הנביאים נקראו, שתי מערות, 50-50, בזן ופרנס אותם 3 שנים. ודאג להם כל מחסורם, הסתיר אותם ככה, הוציא אותם מהתופת. זכות זה נשאר לנו נביאים, נשארו חיים. מאיפה היה לוקח כסף? היה בידידות טובה עם הבן של המלך. והלקח ממנו בהלוואה. אחרי 3 שנים, פתאום יום אחד נפטר עובדיה הצדיק הזה, שהוא עצמו גם היה נביא. ואז הנושה, זו הבן של המלך, בא לקחת את החוב שלו מהאלמנה. אמר לו, להיות בתוך השוק של הפטירה של בעלה, מחמד נפשה, מסכן ניקח מאיתה, נשארה ככה לבד, יש לה רק 2 בנים. אמר, טוב, אין לך להחזיר את החוב, אז בבקשה ממך, תביא לו עוד 2 הבנים לעבדים. מה, לא מספיק עליך הבעל?
גם שתי הבנים הלכו, הייתה משבר גדול מאוד. חיים אמר לי, בא, צעקה לנביא אלישע, שיהיה צינור להושיע אותה. מה תגידי לי, מה יש לך בבית? ואתה אומר, אין לי שפחתך כל. רבותיי, גם אדם הכי עני בעולם, אין דבר כזה שאין לו כלום. מה אין לו מזרון? מה אין לו כיכר לחם? אז אין לו לחם של היום, יש לו לחם של אתמול, יש לו גם קצת בצל, קצת ירקות, קצת זה. אז אין לו את זה, אבל יש לו את זה, אין לו את זה. אבל יש לו כמה וכמה אלטרנטיבות אחרות. זאת אין לה כלום מסכנה. יש, יש לי, כי אם אסוך שמן, אמר בזוהר הקודש, כמה זה אסוך שמן? אלא כמות של שמן כדי לסוך אצבע קטנה. כמה זרת צריכה? אתה רוצה לסוך את הזרת בשמן. כמה כמות שמן צריך בשביל לצפות זרת? לא זרת של אדם מבוגר, של תינוק. כך אפילו בוא נהיה לרג'ים. זרת של אדם מבוגר. כמה שמן צריכה? פחות מגרם. זה מה שאלה. הוא מצוין, מצוין, תביא, תביא את זה. מה ללכי? שאלי כלים. ללכי מכל השכנים, כל הכלים רכים, שיש בהישגיית תלמים מכולם. שלמים, שבורים, כל מה שיש, תמלי את כל הבית כלים. קומה על קומה על קומה עד הגג. כל מה שיש לך, תעמיסי כלים רכים. סגרי את הדלת, בעדך ובעד בנייך. עשה הנביא איזה ייחוד על השמן הזה, ותמזגי. הם מגישים אליה והיא מוזקת. הם היו מגישים אליה, השתבח שמות הכלים, והיא רק מוזגת, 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 מוזגת. שפע, לא נגמר. לא נגמר השפע. לא נגמר העושר. אמרו רבותינו הקדושים, לקחה את השמן הזה, מחרה אותו, חיסתה כל החובות של בעלה. מיליוני שקלים חיסתה אותם. נשארה עם עשירות מופלגה, החזירה את כל הכלים, עד היום, עד הרגע הזה, שאנחנו עומדים פה באשדוד, שנת 1990, זרה וזרה זרה, חיים בעשירות גדולה מאותו שמן, מהברכה של, של הנביא אלישע. תראו ברכה שנתפסת על גרם אחד, על גרם אחד, אבל בעין טובה מה יכולה לעשות. אם פה תלמדו גם דברי הגמרא, אין הברכה שורה, לא בדבר מנוי, בדבר מדוד וכו', אלא בדבר סמוי מן העין. השם ברך אותך, תלמד להצניע. להצניע, שנתן ברכה לבן היקר, מצליח, שבשקט. תודה להשם, תאמר תודה להשם, תצניע, תסתיר. מה שתחסה, תרוויח. שלא יתפס שומן אבי שחס ושלום. זה גם נקודה מהפרשה. וסיר אדוני ממך כל חולי. אומרת הגמרא, מה זה חולי? רב אמר זו עין. עין הרע חס ושלום. השם הציל אותנו מהדבר הנורא הזה של עין הרע. זה גמרא מציע עקב זין. ברמינן, כל חולי, דבר שכל החולים תלויים בו, ברמינן וזה עין, עין הרע שמשמור. לכן גם זה צריך להיזהר בזה. כמה שאפשר להיות בצנעה, זה מדרגה מאוד גבוהה. ולכן מקפידים גם שיהיה תמיד מלח על השולחן. כי השם קרא את ברית למלח, שלא יתקלקל. מלח קיים לעולם. תראו רק מפעלים המלח, כמה עושר עושים שם. כמה שפע, כמה רפואות, קדוש ברוך הוא נתן להמציא רק מהמלח. כמה אלפי שנים העולם קיים, הכל מטליע, הכל מתקלקל, הכל בלה, דבר יחיד שלא קלה, הדבר שאוכל הכל ולא נאכל מכלום זה המלח. אוכל הכל ולא נאכל מכלום. לכן שמים אותו גם לשמירה. בן איש חי כותב בפרשת צו, שנה ראשונה, חושבות וב, שמנהג מנהג של ימיה, דרך אגב, אבא מאוד נזהר בזה, בבדיקת חמץ, שיהיו מוליכים, את המוליך הבודק, לבדוק את החמץ, קחים אותו גם צלחת, יש שם מלח וסכין. וככה אוספים את הפתיתים של הלחם. מלח למה? לגן מאותם מזיקים. תראו לשונו של הבן איש חי. המנהג,
שמוליכין עם עבודי קערה, שנותנים בתוכה חתיכת לחם וסכין, כדי לחטט בבחורים ובסדקים. יש נוהגים לתת 10 פתיתי חמץ, זווי את הבית קודם בדיקה כדי שמצאים, הבודק ובמערים. ופה עירינו בגדד, נוהגים להניח קערה, בקערה נזכרת מעט מלח, והטעם זה השטן וגונדה דילה, זה החבורה שלו, הצוות שלו ברמינן מתקנעים במצוות הקדושות האלו, כמו בדיקת חמץ, ומקנעים בזה הרבה. ולכן מוליכים מלח, לדוחות את המסטינים המקטרגים. לכן, גם בשולחן, בסעודה, שמים מלח. למה? אמרו רבותינו, דבר מעניין. עכשיו נטלו ידיים, עד שיתלו כולם, ממתינים כמה דקות על השולחן, אבל אי אפשר לדבר אז, אז גם אי אפשר לדבר לדברי תורה. אז לא עושים שום מצווה, אז רק ממתינים בלא מצווה, בא השטן מיד מחפש איפה לקטרג. לכן שמים מלח השולחן, יסתום את הפה שלו, שלא יקטרג. תראו עד איפה הדברים מגיעים. יש קבלה ביד אבותינו, שאם יש ילד שיש לו עיוותים או כל מיני הזיות, או באמצע השינה קם בהיסטריה. מצוי שילדים קמים באמצע השינה בהיסטריה. מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים סכין, או לא קומנדו, ברמינן. סכין זה שחותך מים, יש מביאים רק ליופי. שברזל, אבל זה מה שעושים רק ליופי על השולחן. סכין אחד כזה, סכית עם קצת מלח, וסכית עם אזוב. אזוב זה זעתר. אם יש לאדם חיים מהגינה יותר טוב, אם לא גם כך זעתר של הפיצה. וישים את זה בסכית, מתחת המזרון, תחת המקום של הקרית. וילד ישן ברצף. למה עושים את זה? לדחות את אותם מזיקים. כתוב בזוהר, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, זה לא הנושא שבחרנו לדבר בו היום, אבל יש איזה כוח של ברמינן, נוקבד אסמך מהם, למדיות, שהיא עושה כמה וכמה נזקים ברמינן. היא גם עושה הרבה מרעין בישין, שמשמור, בפרט בילדים, כל מיני מצבים, חס ושלום, שמשמור. ישמור כל עם ישראל, בכלל ילדי ישראל מתוקים בפרט. לכן מה עושים? מלבד שנזרים בקריאת שמע שעל המיטה, תמיד טוב שסקיתי מעט מלח מתחת המזרון, תחת הקרית. זה לא צריך להיות נגיש לילד, אבל טוב שיהיה לילדים. תמיד ככה מקובל בידינו, וטוב להשתדל בהנהגות האלו. מנהג ישראל, תורה הוא. בכל מקום כל העניין של המלח, לדחות את המסטינים, לדחות את המזיקים. טעם נוסף, דברי התוספות ברכות מם. דיבור המתחיל, אבא. וכתבו שמה, רבי מנחם היה מדקדק מאוד להביא מלח על השולחן. כמו שאמרו במדרש, כשישראל יושבין על השולחן, נותנים זה את זה עד שיתלו ידיהן, ובלא מצוות, השטן מקטרג עליהן. שאמרנו עכשיו, ברית מלח, מגן עליהם, כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן למלח כוח שלא יתקלקל, לא יתליע ולא יסריח. ברית מלח. מכוח אותה ברית יש למלח כוח להגן מכל הקטרוגים. גם זה כמו בזמן שבית המקדש קיים, היה, אמרו בגמר הברכות נוני, כל הזמן שבית המקדש קיים, מזבח מכפר על ישראל, עכשיו שאין בית המקדש קיים עוונותינו רבים, מי מכפר עלינו? שולחנו של אדם מכפר. שימו לב, שהם מקריבים קורבן, מהרי בני בית המקדש, נזקקו לנו חיים בריאים ושלמים, להביא קורבנות לפני השם יתברך. כהנים שיכהנו לפני השם, בדעת השם בקרוב ממש הבכורים, הם יזכו למעלה גדולה, לחיין לפני השם, נזכה כולנו בעיני בשר לראות אותם, ולעמוד לפניהם לשמש אותם. גם הם על כל קורבנך, תקריב מלח, מצפים את הקורבן עם הרבה מלח. למה? בשביל העניין הזה. בשביל העניין הזה, כל קורבנך, תקריב מלח. כך גם השולחן שדומה למזבח, צריך להיזהר. לכן אבא רגיל אמר, שאדם זוכה, ונזהר בקדושת המאכלות, אז המאכל הופך להיות מלאך.
כי מאכל אותיות מלאך במזר בברכות הנהנין, ואכילה בקדושה, אם זה דבר תורה על השולחן, זה מעשה של צדיקים, זה הלכה, זה משהו, סימן יפה. אבל אם כל הזמן הראש עסוק בזבל, לא טוב, אבל אם האכילה לא בקדושה, לא ביראת שמיים, לא בדרך ארץ, בלי ברכה, או ברכות לא בכוונה, השולחן הופך להיות לנחש, אותם אותיות. אז או מאכל הופך להיות מלאך, והמלאך הזה עומד ומגן על האדם, מחפר לו עוונותיו, וזו אכילה כמו קורבן, וזו אכילה שמחפרת, או חוץ מהכבוד, ברמנן, ברמנן, לא תהיה שולחן לנחש, שנחש ישמח ממרשע, הוא יצרה, הוא המלאך המוות, הוא מסתים, הוא מקטרג, והוא זה שמזיק לאדם בכל מיני סיטואציות. לכן, כדי להינצל ממנו, תמיד להיזהר. מכאן גם אדם ילמד, דברי הרמב״ם, דברי רבותינו הפוסקים, ללכות דרך ארץ בסעודה, כמה חשוב להטמיע בילדים הזה. לכן, אשרי אדם, שגם רגיל תמיד, לאכול בבית. כמה שפחות בחוץ, גם אם נאלץ, תראו איך כתב הרמב״ם. הרמב״ם, מנהיג הדורות, שון קודשו, כשהחכם אוכל מעט, זה ראוי לו, לא יאכלנו אלא בביתו, על שולחנו, ולא יאכל בחנות, ולא בשוק, אלא מפני צורך גדול. יש אונס לפעמים, אנס. גם באונס, תבדוק את הכשרות, תדקדק בזה. אבל גם, כל מקום שיאכל בבית, עדיף. ובביתו, אומר רבה, תדק על שולחנו. כי זה גם השפעה של הפרנסה של האדם. כאן גם אדם ינהיג בבית, שלומד תהילים עם אוכל בחדרים, בספו, בי שמה, זה לא טוב. כמה שאדם יכול לצמוד לשולחן, זה ברכה, שורה עליו שכינה. תדעו לכם, על פי החסידות, העבודה הקשה שבמקדש, ואולי אחת מהעבודות הקשות ביותר בתיקון הנפש, יותר גם מהיסוד, זה העבודה של האכילה. ומי שלא טעם את הקושי, כנראה עוד לא הגיע למקום הזה. העבודה קשה, קשה, קשה. ופה המפתח של הכל. דרך רמז, היו אבותינו אומרים, היה הקדושה, אין קידוש, סליחה, אין קידוש, אלא מקום סעודה. קדושה, קדושה, דווקא מקום סעודה היינו בשלוחן. לכן אשרי אדם שזהיר בקדושה הזאת. כאן המקום להכניס כבר כהנהגה נכונה ומתוקה, שנוטעת הרבה כוח, אור ועוצמה בעם ישראל בכלל, ובביתו של האדם בפרט. הנהגה יפה שרואה לכל בעל נפש, לכל בעל משפחה להכניס. זמן כבר שקובעים לסעודה, לקבוע איזה קביעות על השולחן. זכורני, לפני שהיה לנו עול של הציבור, שהיה לנו את האפשרות לברוח מכל העולם הרבה שנים, לשקוד על הלימוד, וזה זכותו של אבא, שפרק מעלינו כל עול, כדי שנוכל ללמוד תורה בלי שום תרדה. הוא לא אפשר לנו להיות רודים. מי שהייתי בן 3, הוא אמר לי, אני העבד שלך, תרקתי למד תורה, אני העבד שלך. והוא לא נתן לי אף פעם להיות הרוד. תרדות התחילו אחרי שהוא נפטר. כל שהוא נפטר, כל שהוא היה חי, בחיים לא הייתי תרוד. בחיים לא. אמר לי, אתה תפקיד שלך ללמוד, זרוק הכל עליי. אפילו אירועים, אם לא נחוץ, הוא אמר לי, אל תלך, אני פותר אותך. הוא אמר, תגיד לי מה רשימת האירועים שלך, אני הולך לייצג אותך. תראו, זה הענבה. פתאום אדם רואה הרב יורם באמצע החתונה שלו, אני באתי שליחות של אבא, הייתי מתבייש, הוא אומר לי חבל, לימוד שלך כנגד הכל. אבל כן, הצלחנו בשנים האלו לעשות הנהגה נכונה, על השולחן בבית, זמן קבוע של ארוחת ערב מהילדים, נקדק איתם בברכות, בדרך ארץ, בהנהגות, וכל יום קוראים סיפור אחד של צדיקים. ככה זכינו הרבה הרבה סדרות, לסיים עם הילדים על השולחן. סיפור זה דבר מתוק, זה דבר נעים. אתה חודש שלם מספר להם על רבי עקיבא. אתה לקח לך 5 דקות לספר, לקרוא מתוך ספר, או לתרגם להם קצת. מי שבעל ספר יכול יותר להכיר קצת מהרש"א, קצת בנינדה, קצת מפרשים יפים, לטבל את זה. אבל גם מי שלא, רק יקרא מהספר. אבל הילד הוא טהור. הוא מחר הולך כל היום עם הסיפור שאבא סיפר אתמול. ואבא חודש שלם סיפר על רבי עקיבא.
הוא חודש שלם הולך עם רבי עקיבא, והוא ישן עם רבי עקיבא, והוא קם עם רבי עקיבא, והוא אוכל עם רבי עקיבא, והוא חולם עם רבי עקיבא, והוא משחק את המשחקים שלו, והראש שלו עם רבי עקיבא. הוא מוצא מודל חיקוי. אחר כך חודש אבא קרא סיפור מול רבי שמעון בר יוחאי, ועוד חודש של רבי לעזר בנו, ולרבי יהודה הנשיא, ולרב פאפה, ולרב דימי, ולרב סחורה, ורבי שואב בן לוי. ככה אדם מתעלה, אדם מתקדש, הילדים נולד בהם קדושה. בעל שם טוב כותב, סיפורי צדיקים כמו מעשה מרכבה. זה נוטה בהם קדושה עליונה. זה נוטה השאיפות, שאיפות גדולות בלב של ילדים. זה גם נותן להם כלים להתמודד. אדם לא יכול לבחור את הניסיונות שלו. אדם לא בוחר את החיים, אדם נבחר לחיים. ומי שנבחר, זה נבחר. לכל אדם יש מסלול משלו. אבל הסיפורי צדיקים, בפרט של הקדמונים, נותנים לנו כלים איך להתמודד. כי גם הם התמודדו. בתור איך הם התמודדו בקשיים. או למשל בית שעושים תקנה, הלכה אחת, הלכות שבת, הלכות ברכות, הלכה אחת. אתה יודע מה זה הלכה אחת? כל יום. 7 הלכות בשבוע. בשבת יש לך 3 סעודות, אתה מגיע כבר ל-10 הלכות. אתה מגיע לכמה וכמה בחודש. כמה זה מעלה. תראה לי אחד שיכול עכשיו 30-40 הלכות לשלוף. זה אדם יפה. אבל כל יום, כל יום, זה רק אחד, קובץ על יד הרבה. ומתמלאים בבית הזה. ילדים כאלו לא חוטאים. תבדקו את זה, ילדים כאלו לא חוטאים. הם לא עושים שום טעות, הילדים האלו. הטעויות שלהם יורדות לאפס. כי הם יודעים הלכה. וזה לא הרבה זמן, זה 5 דקות. יצר הרע לא נתפס בילדים האלו. לכן חשוב שאדם יכניס את ההנהגות של הקדושה והתורה ויראת שמיים בלב של הילדים היקרים, בלב של הבית. מעניין לעניין באותו עניין, בסגולות של ברכת המזון. אז מקודם הבאנו דברי החינוך, שמסגולותיה של ברכת המזון זה הברכה בפרנסה, כמו שהבאנו כמה פעמים דברי החינוך, שכך מקובל אני מרבותיי, שמברך ברכת המזון בכוונה מובטח לו, שלא יחסרו מזונותיו כל ימיו, ומצויים לו מזונותיו ברווח, בכבוד. אבל חוץ מזה, כתוב בבח, ובשם התשבץ, סימן קופה, בכל 3 הברכות הראשונות, היה ברגיל לומר את זה הרבה פעמים, כל 3 הברכות הראשונות של ברכת המזון, שחיובן מהתורה, והזכרנו בהתחלה את חשיבותן וחומרתן, לא נזכרת עוד פי סופית. למה? ללמד שמי שזהיר בברכת המזון ברווח, לא שולט בו אף שצף וקצף. אף כוח של המזיקים לא יכול לשלוט באדם הזה. באשרי אדם שזהיר בזה. וכבר אמרו בגמרא הקדושה, סוטה דף יוד על אברהם אבינו. מי שעמד על אברהם אבינו עליו השלום, שאף על פי שרוב ככל בני דורו היו עובדי עבודה זרה, נקרא כל העולם מעבר אחד והוא מעבר השני, איך הוא קירב אותם? פתח להם שולחן, אוהל, סעודות, היו באים להודות לו, אמר להם, וכי משלי אכלתם? משלו, מטובו, של אלוהי העולם אכלתם, הודו ושבחו וברכו, למי שאמר והיה העולם. הוא לא מי זה מי שאמר והיה העולם. הוא מסביר להם, ככה קירב אלפים ורבבות, כותב הרמב״ם, בראש הלכות עבודת כוכבים, עד שנעשתה בעולם, אומה שלמה שיודעת את השם. כוח מה? כוח ברכת המזון. לכן, כוח של ברכת המזון אחת, לדחות 100 פורעניות. זכור לו טוב, אבא עטרת ראשי רבי יוראי מיכאל, זכותי הגן עלינו. היה רגיל לומר לנו, מי יתנו תינוקות.
מהי לישנה. ככה היה מדבר איתנו בשפה הזאת. ברכת המזון אחת, שקולה בשמיים, יותר מ-100 פעם תפילת נעילה. תגיד להמון עם תפילת נעילה, כמה נזהרים בה. מרבקת המזון אחת, שאתה חוטף ככה, כמה נזהרים בה. מכאן, אדם ילמד כמה מעלה יש לאדם שזוכה לברך ברכת המזון. בסידור שלנו כל רינה, שערכנו אותו כבר במהדורה הראשונה, אני זוכר שהכנסתי את העניין הזה של פת שחרית. העולם נוטה לזלזל בזה, אבל זה גמרא ארוכה, גמרא מציאה קובזיין. תראו לשון הגמרא. ומיד אני אוסיף על זה כמה דברים של האחרונים, ואתם תראו כאן דברים עצומים, שלוש מהתמוז. תראו לשון הגמרא. 13 דברים נבואו בפת שחרית. פת שחרית לא מתכוון לפתוח שולחן, 5 כוכבים. לחמניה פשוטה, עם מה שיש, זאת נטילת ידיים, המוציא כוס מים, 2, ברכה ברכת המזון. סיפור של 10 דקות. אבל כל יום. במוקדם, עכשיו אדם גומר שחרית, כמה דקות אחרי, צ'יק צ'ק. לא לעשות מזה עניין. אולי יתפוס, אלו שאוכלים כבד כבד על הבוקר, מוח נסתם למהדרין כל היום. איתונג פלוס. למרות שהעולם אומר, כן תאכל כמו מלך בבוקר. המציאות, מי שלומד משך היום, יאכל, אבל כדי שרו, משהו ליישב את הדעת. 13 דברים נבואו בפת שחרית. תראו, מצלת מן החמה, ומן הצינה, מן הזיקין, ומן המזיקין, מחכימת פתי, וזוכר בדין, ללמוד תורה וללמד, דבריו נשמעים, תלמודו מתקיים בידו, אין בשורו מעלה אבל, נזקק לאשתו ולא מתאבה לאישה אחרת, הורג את קינה שבבני מעיים, מוציא את הקינה, מכניס את האהבה. אמר לי, רבה לרבה ברמרי, מנה המילתא דאמרי אנשי, שיתין ראיתי רעות, ולעמתו לגברת במצפרה קרח, תרוץ 60 פעם, 60 ריצות, מרוץ 2000, ולא תתפוס בן אדם שמקפיד על ארוחת בוקר, תוך 3 שעות מההשכמה שלו. אמרו רבנן, השכם ויכול, בקיץ מפני החמה, בחורף מפני הצינה. לכן דבר ראשון, צריך להיזהר פת שחרית. היום גילו הרבה מדענים בעולם, שאת רוב הבעיות ההורמונליות אצל בני אדם, ובפרט אצל נשים, אפשר לפתור על ידי פת שחרית. אדם שמקפיד כל בוקר, על הבוקר לחמניה, 10 דקות, לא לעשות מזה עניין. עם מה שיש, לא תפס על כלום. אפילו לחמניה ריקה. עם כוס מים, זה פותר 10,000 בעיות. אישה שסובלת מכל מיני עניינים אישיים, לא סדירים, כל מיני בעיות, שלא המקום לפרט, תקפיד בזה, בתוספת, שתייה מרובה, וכמובן ברכות, השתבח שם הולד. כל הצרות וכל העניינים האלו יהפכו להיות היסטוריה. חוסך הרבה, הרבה בעיות. לא צריך לעשות מזה פולחן, אבל משהו קטן. הניסיון מוכיח אנשים כאלו מיושבים, אפילו יש איזה ויכוח, איזה דיון. אדם שעשה פת שחרית, המוח שלו מיושב, הנפש שלו מיושבת. הוא מרצה טענות סדורים אחד לאחד, טק, טק, כמו להבדיל תישהו צצרץ, אתה שולף אחד, יצא עוד אחד, כל מסודר, על הסדר. תשמע, זה קונה את הלב של הדיין. השני כולו מעורבב ומבולבל, אחד למעלה, 7 למטה, וזה... אז כן, סותמים את הפה שלו בתחילת הדברים. זה הנהגות של הרבותינו. ההנהגות שלהם זה תורה. ובפרט, אחרי שהזכרנו פה לפני כמה שבועות, דיבר רבנו הרי הקדוש, שאמר לרבנו המארחו בשער רוח הקודש למדלת, על עניין של עיקר, תראו לשונו הקדושה, עיקר השגת האדם אל רוח הקודש, תלויה על ידי כוונת האדם וזהירותו בכל ברכות הנהנים. למה? כי על ידי הכוונה הפשוטה של ברכות הנהנים, מתבטל כוח כל אותם הקליפות הנאחזים במאכלים החומריים. דבקים באדם האוכל אותם.
ידי ברכות שעליהם נאמרות בכוונה, נסיר את כל הקליפות, נזכך את החומר עב, נעזח, הופך להיות מוכן לקבל קדושה. בפרט בברכה הקדושה הזו של ברכת המזון, שמוש היא הברכה היחידה שהיא מדאורייתא. שבא דיבר על זה בישיבה הקדושה בשבת, אז הוא סיפר מעשה נורא. אני זוכר שעמדו שערותינו. הוא סיפר שיהודי אחד פועל את הלחם שלו בכבוד בירושלים, היה מטטי רחובות, אחרי זה כמה רחובות בירושלים, הוא בא באמרי נועם, והיה מטטי רחובות, מנהל עבודה אחרי בתברוע שם, היה עובר ביניהם, בין העובדים, חלק פקודות, והיה מאוד מקפיד כל שבוע, יש שיעור של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, אני חושב גם בימי שני, כמו כאן, והיה מקפיד במסירות נפש, כמוכם, לא לפסס שום שיעור, והיה בא בהתמדה, אם אחד הרב דיבר, על העניין של זהירות והאכילה, כמו שדיברנו היום, לעל שולחן, שולחן כמו מזבח, סוד של הפרנסה שיש בשולחן, עוד כמה וכמה עניינים. אדם הזה בתמימות גדולה ניגש לרב, ואמרו לו, הרב, איפה אני אוכל? אני בשבע בבוקר, 6:30, צריך להיות כבר עם המטטה ביד, עם העגלה, יש לי הרחוב ההוא והרחוב ההוא, יש לי איזה 20 רחובות. במנהל העבודה מאיץ בנו, פעם נשען על איזה קיר ואוכל, פעם איזה מדרכה, פעם איזה משהו. אמרו לו, יש לי רעיון. אתה ממחר הולך לעבודה, אשתך מכינה לך תיק עם איזה מיני תרגימה, משהו שאתה אוכל, איזה סנדוויץ', תוסיף בתיק הזה גם מפית קטנה. זה מפה קטנה, חצי מטר ככה קטנה יפה, תפרוס על איזה בלטה, תגיד, זה השולחן שלי, תניח עליה את האוכל שלך, ותאכל בנחת, תברך בחבלה, תמשיך. טוב, בסדר. מה אמר לו הרב? כמו הורים וטובים. הוא מקשיב כל הרות ששומע מחכמים. והנה רבותיי, הוא בתמימות גדולה ובירת שמיים, עושה את כל מה שהרב אומר, פתאום תפס אותו מנהל עבודה על חם, שרקים עליו איזה צעקות, מה זה? אתה לא מתבייש? איזה חוצפה? מה אתה מתחיל להנדס לנו את הבלטות עכשיו עם המפות שלך? תחיל לצחוק עליו, סרט עליו בכלס. ונתן ביתה למפה הזאת עם כל מה שעליה. הוא אומר, יאללה, יאללה, דקשת את תגמר למהר. זה ביזן גדול. מסכן, ביזר טוב, שלח אותו לעבודה. מסכן, לאכל אפילו שבת לברך, לא, לא אפשר לו. היה מברך תוך כדי פעולה, וידע שהוא לא עושה טוב, אבל מה יעשה? דמעות זולגות לו מהעיניים, הצער שלו, שהוא ככה מפסיד מצווה, אבל מה יעשה? יושב לו כמו מחבש. טוב, נכנס לעבודה 10 דקות, 4 שעה עברו. הלך זה המנהל העבודה, יושב עם החברים שלו, באיזה מסעדה, באיזה מזנון. הוא מסתלבט איתם, צוחק איתם. בסדר, ראיתם מה היה לי עכשיו, איזה כוכב. הנה עשה ככה, פתאום פורס לי מפה. עכשיו הפועל הסביר למנהל עבודה, ככה אמר לנו הרב אליהו בשיעור, שולחן כמו מזבח, והוא מדקלם את כל הדרשה שלו. עמד המנהל עבודה, ועם הרגל הדגים להם איך הוא דחף את המפה של העובד. פתאום באה המסעית, ריסקה לו את הרגל למנהל העבודה הזה. אז טוב, אמבולנס, משם בית חולים, משם ניתוחים, בלגן. כל הדרך, המנהל עבודה, עם רגל מרוסק, יצק מזבח, מזבח, אף אחד לא מבין. הוא בטח השתבש מהכאב, אולי הוא אוזן. הרדימו אותו, ניתוח כמה שעות. מרדמה מלאה, התעורר מהניתוח, מזבח, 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 מזבח. לא בין מה הוא רוצה. התחנן לפעמים, תקראו לו פועל, רוצה לבקש סליחה שפגע במזבח שלו. אמר הפועל, אני לא סולח למי שפגע במזבח. הוא לא פגע בי, הוא פגע בהשם, זה מזבח של השם, לא שלי.
אמרת, חכה, הוא מיוסר, איסורים של מוות. חכה עד יום שני בשיעור, אני אפגוש את הרב, אני אשאל את הרב אם מותר לסלוח לך. עשה לו בית ספר טוב, עשה לו. ראיתם כוח של שיעור קבוע. יום שני אחרי השיעור ניגש לרב, אמרו לרב זה וזה המעשה. אמרו לרב די לו במה שהתייסר, גם ניתוח, גם התרסקה לו הרגל, גם יש לו שיקום עכשיו איזה שנה. לך תמחה לו, תפס אותו. אמרו אותו, בגלל שאמרת אני אפס אותו, אני אסתדר איתו. אמרו לו, מהיום תאכל כמה שאתה רוצה, תעשה כמה מזבחות, אף אחד לא יפרע לך. אז יש אחד מבין בדרך טובה, יש אחד צריך שיתרסק לו הרגל שיבין. מה זה שולחן מחפר, מה זה מזבח. כן, אשרי אדם שזהיר באכילה שלו. תראו ברמב״ם. כמה סימנים של תמיד חכם, בפרט עם מי אוכלים, מי יושב על השולחן, באיזה סיטואציות. אוכל זה צורך, אבל איפה ומתי וכמה. אבל משפט אחד שיסכם הכל, תדעו לכם. לפעמים נאלצים לאכול בחוץ, אבל כאידיאל צריך לדעת, סנדוויץ' פשוט מהבית, אולי הוא פשוט בתוכן, אבל הוא עמוס באהבה, באהבת אמת של האישה היקרה, של אימא היקרה, שידיים, של לב שאוהב אותך באמת. האוכל של המסעדה הוא עמוס בתאוות ממון, ברצון לכסף שלך. אין לו שום ערך אליך. אין לו שום ערך לאדם. במסעדה חושבים על הכסף של האדם, בבית חושבים על הנשמה של האדם. אבא עליו השלום היה מאוד נגד, מה שנקרא עם ילדי מפתח. נותנים להם 10 שקל בבוקר, תעבור למאפייה, תיקח לך מניה ושוקו, תיקח קורוסון. הניסיון מוכיח ילדים כאלו, רובם יוצאים אפרקטיביים, והם לא מצליחים כלום. והראש שלהם נסתם, ורוב הלימוד לא נתפס בהם בכלל. יותר מעבירים את הזמן. ליישב את הדעת, ליישב את הנפש, צריך סנדוויץ', וצריך את הלב של אמא בפנים, ואת הנפש של אבא בפנים. אנחנו הורים צריכים להיות חכמים, ולדעת שיש ערכים לדברים האלו. וכל מה שאמרתי לפניכם היום, זה תורה ממש. אל תחשבו שתורה זה רק אבא יודע אביי ורבא. מה שאמרתי לפניכם היום, זה הבסיס לאבא יודע אביי ורבא. אבל בנוסף, זה בסיס גם למעשה מרכבה. זה הבסיס להכל. כתוב בזוהר הקדוש, הזכרתי מקודם, אצל בועז, אומר, ויוכל ויש דעית וליבו. מיד אחר כך מסופר שם הניסיון הגדול של האמרות בגורן, חעמד בגבורה, ולא נכשל. לכאורה אישה שמיועדת לך וטהורה ומוכנה ומשתוקקת ואתה פנוי והכל משוחרר וכלום לא עומד בדרך וזה הזמן ומצווה גדולה גם לא בגדר של העבירה. איך עמד בזה? נסמוך הדברים זה לזה, למה? יש לנו כלל בתורה, סמוכים לעד לעולם, עושים באמת מישר. למה סמוכים? למה? מה ללמד שכל הכוח שבועז עמד, מאיפה הוא קיבל את זה? מכוח ויטב ליבו. מאיך ברכת המזון בכוונה גדולה. ואז מה? בכוח כוונה של ברכת המזון, הוסרו כל הקליפות מהמאכל. אותם יצרים רעים, אותם תאוות רעות, אותם כוחות רעים שנאחזים במאכל, נפרדו כולם מהמאכל, בכוח ברכת המזון. אם אדם ברכת המזון מפריד את כל החלקים שיהיה צערה וגונד הדילה, אז מה אתה רוצה, אז מה אתה מצפה? גם הניסיון הכי קשה, נהיה לו קל כמו מים. תראו מה זה כוח של ברכת המזון. כמה חשוב לעצמנו, ולבנינו ובנותינו, ולנכדינו היקרים, להוריש להם את הכוח של ברכת המזון. כמה שווה לעשות מבצעים על זה, ולתגמל אותם בכל דבר. שהיא ברכת המזון בכוונה. לפני 30 שנה, שמעתי מאבא עטרת ראשי שסיפר, שהיה אבא אחד, שרצה לדרבן את הילדים מאוד על ברכת המזון בכוונה. הוא ראה שהילדים שלושים שעה ליד השולחן, שעתיים, וזה רץ טוב.
דקת המזון, פחות מ-30 שניות. כמה היה מהיר להם? לא נתפס. אומרים, נכנסים פה, יוצא מפה, הוא בכלל לא נכנס. אז גלידות לא היו מציאות. אני חיפש איזה גלידה יקרה מאוד. אמר להם, קניתי לכם גלידה כזו, גלידה ככה. טוב. אמר להם, אבל אני נותן לכם זמן לאכול לפי הזמן של ברכת המזון. בילדותי זה היה לוקס. היום זה אני חושב סולרו, אני לא יודע. אז ככה הוא סיפר. תפשין ממתת שמעתי הסיפור הזה. סיפר את זה בשבת, בדרשה בכולל, בישיבה אחרי הקידוש של הבוקר, בשיעור היה מדבר בעומק גדול, ככה סיפר, דיבר פרשת עקב, וסיפר את החשיבות של ברכת המזון לאט. ואז ככה סיפר, ואז אמר רבא זה לילדים שלו, אני נותן לכם לאכול את הגלידה, לפי הזמן של ברכת המזון. טוב, אולי יקלו את הפצצה. הוא עמד עליהם בסטופר, אמר בשביל החינוך. זה לקח לו 30 שניות, זה לקח לו 3 דקות. טוב, אחרי גמרו ברכת המזון, הוציא גלידות, נתן להם. את ה-30 שניות, עוד התחיל ל-X2, לקח לו 100 זרק בפח. אי, מה עשית? בל תשחית. אמר, סיכרנו. לפי הזמן זה הלך, ילך 10 שקל, אבל לא ילך החינוך. השני 3 דקות, תנו 3 דקות לנות מגלידה. מחרת כל הילדים עשו 10 דקות ברכת המזון. אז ראית החוכמה שהייתה להם, איך היו עושים את זה. היום אני לא יודע אם זה יעבוד. אבל הרעיון הוא להקנות בהם קדושה ועריכים של יראת שמיים. מבט נוסף לעניין הזה, מלבד פשוטו של מקרא של ואכלת ושבעת, שמדובר על אכילה של המזון הגשמי, אבא הקדוש האהוב שלנו הביא מכאן גם רמז לעבודה הרוחנית של האדם, שגם לימוד תורה נמשל למזון, מזון הנפש. האמת יש לזה סימוכים גדולים בשער הליקוטים של רבנו ארי, פרשת בשלח. שם מבואר שמכל לימוד תורה שאדם לומד בעולם הזה, נעשה מזון לנשמתו בחיי הנצח. כמו שכאן אדם שחי חייב אכילה ושתייה להתקיים, גם שם חייב אכילה ושתייה. פה אכילה ושתייה גשמית, שם אכילה ושתייה רוחנית. לימוד תורה שאדם למד כאן, נעשה מזון לנשמה בחיי הנצח. וצריך לדקדק שלא יעבור יום בגלל זה בלא לימוד תורה, כדי שבימים שכנגד אחרי 120 שנה, לא יהיה יום בלא מזון לנשמה. אז אומר דבר כזה. אומר ככה, תראה. יש לרמוז על לימוד תורה, שגם נמשל לאכילת מזון. כמו שנאמר, לכו לחמו ולחמי, שתו ביין מסכתי. דוד המלך אמר, ותורתך בתוך מעי. אומר רוחי עם הקדוש ויקרא י' ח'. לרוב חשק עבודת הקודש, עד שמרגיש בלומדות תורת השם כאילו אוכל, ומלב בני מעב מזון טבעי. כאילו אכל בפועל. תראו איזה מדרגה הגיעו. שלימוד תורה היה להם ממש כמו מזון. היו נכנסים לסוגי הרעבים ויוצאים שבעים. פעם וגם משהו גשמי ככה כדי להחיות את הנפש. מרמז על זה אומרת התורה, ואכלת ושבעת. אל תסתפק רק בלימוד מועט. כדי לעשות וי, סימנתי, יצאתי ידי חובה. על כמה שתוכל להקדיש העיתים לתורה, תרוויח. צריך שיהיה אכילה, ואכלת ושבעת. אכילה שיש בה כדי שבעה. אכילה שיש בה כדי שבעה. האכילה הזאת שקולה כנגד הכל. והיה מסיימה בה ואומר, אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת. יהודי צריך להתרגל. בעניינים שבשמיים, עניינים שקשורים בשמיים, ממעל. תסתכל ממעליך. אשר בארץ מתחת. העניינים שבגשמיות, תמיד תסתכל מי אשר בארץ מתחת, מי פחות ממך.
אתה יש לך הכנסה כזו, תגיד לחברים מסכנים שהם חצי ממך. ברוך השם מתקיימים. אתה מצוין לאדם. אתה מתמודד עם נקודה אחת, מתמודד עם 6-7 בעיות. תתנחם בזה, תשמח, תסתפק מה שנתן לך, השם תגיד ברכה. אפשר בשמיים ממעל. עניינים של שמיים תסתכל ממעליך. תראה, יהודי פשוט מפותחיל לאיפה הוא הגיע. תסתכל תנאים כמו רבי עקיבא. גיל 40 התחיל ללמוד א' ב'. גיל 40 אני, אפילו עלים של קש לא היה לו. היה צריך להשיג, להתאמץ להביא כמה עלים של קש בתור מזרון לליל הכלולות. ליל הכלולות בלי מזרון. לא ביקשנו מיטה, רק מזרון בלי מיטה. גם מזרון אין לו מסכן. תגיד בית, גם בית לא. זה אוהל דל, אוהל של טיולים. מה שמוכרים בתחנות דלק ב-30 שקל. זה מה שצריך להשיג לליל הכלולות. לקח איזה חצי ערמה של תבן, גייס מכמה מושבניקים תרמו לו, מרפתות שלהם, פרס את זה, וזה השטיח שלהם, זה המזרון שלהם. רבותיי, לאיפה הגיע רבי עקיבא? לא היה מדרגה שלו הגיע אליה. חצה את כל המדרגות. עבר את כל המדרגות, עבר את כל הצדיקים. אפילו משה רבנו, שקיבל תורה מפי הגבורה, רבי עקיבא התקדם כמה שורות מעליו בהשגת התורה. אומרת, הגמרא היה עני מאוד, אבל משי דברים התעשר רבי עקיבא. התעשר משישה דברים. אני עשיר חובק עולם. זה מגיד, אין אחד של סיכוי. ורבי עקיבא היה לו מידה, תעקש. את העקשנות הוא ניתב לעבודת השם. קיבל ללמוד תורה זמן מסוים, בתוכשים אותם שהם שלמד תורה, לא יצריך פרנסה, גם יצריך פרנסה. יצריך לשלב תורה ומלאכה, מה איך יחיה בלי פרנסה? זה לא כמו היום תשב בישיבה, תקבל מלגה, תקבל משכורת. צריך גם לעבוד. עבד מינימום, כל שנייה פנייה לתורה, להתמסר עליה, אבל בסוף להקץ לגודל המעלות שלו. מסקנות. הברכה בפרנסה תלויה בכוונה של ברכת המזון ובזהירות בברכה מילה במילה, והיה אבא מוסיף ואומר, תפילה מתוך סידור יותר בהידור. כלומר, תפילה וברכה תמיד מתוך סידור מועיל. ושמח לזה, אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה. אדם שקורא מתוך סידור, מילה במילה, זוכה שמסתלקים כל ההטרדות מעליו. גם הזהירות בנטיית ידיים שמיים ראשונים, מים אמצעים, מים אחרונים, חשיבות של כל אחד מהם. הדקדוק כבר בדברי תורה על השולחן, קדושה של הילדים, הברכה בפרנסה, הברכה במעשי ידיו של האדם. וההנהגות הקדושות האלו, שהם סממן החיים לבית כולו. אשרי אדם, שזהיר במצווה הגדולה הזאת של ברכת המזון. ומתוך זה, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך, מתוך זה הקדוש ברוך הוא מקיים בו וברך את לחמך ואת ממך, בסירותי מחלה מקרבך. מתוך זה אדם מבריא מכל החולאים, הגשמיים והרוחניים, מסתלקים כל המחלות, כל המרעין בישין, כל המסתינים המקטרגים, מסתלקים מעל האדם. אשר האדם שזהיר בזה, בזכות זה תשאר הברכה במעשי ידיכם, מעשי ידינו לעולם, וישמח השם בנו, ובבנינו ובני בנינו, וזכה לגאולה השלמה ברחמים, אמן כן יהי רצון. לפני שבועיים, יום שלישי, לא קודם לכן, השבוע, התחילה הרשמה אצלנו, בבית המדרש, אמיר לארץ, לברכת הבנים החדשה, זה שנה שנייה, הברכה היא תקפה, בלי נדר כל יום, מאלף אלול עד אלף אלול. מישהו שואל מה זה ברכת הבנים? אספר. לפני שבועיים, ממחר בדיוק שבועיים, יום שלישי, מסרתי שיעור רגיל באבן שמואל. אחרי השיעור ניגש אל היהודי, אמר לי הרב, מתי הברכה של הילדים? אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אמר לי, שנה שעברה התחלתם אותה וראיתי נס גדול.
אני רוצה לפתוח אותה. והוא מספר, בעל מעשה מספר לי. הבן שלו שיחק בחצר. החליק לבריכה. בריכה בחצר גדולה. חצי דקה מתחת המים. תינוק. בן 8 חודשים. היו בטוחים ברמיננט במשהו אחר. וכשם יצא מהמים כאילו לא קרה כלום. חצי דקה. אבל אני יודע שזה מהתפילה של הילדים. אז הוא זכה לפתח את הברכה הזאת. הוא הראשון בשנה החדשה. מי שמעוניין, זה בגדר זכות בלבד, אפשר בעמדה של הספרים, אפשר אצל רבי יושרל על הטבע, הצוות שבספרים, מי שרוצה גם יכול למלות דף כזה אצל העמדה של הספרים. כל הפרטים, יום ימיים יחזור אליו מהמשרד של בית המדרש. הברכה, בלי נדר, אני בעצמי משתדל, בפרט בזמנים של עת רצון, למשל, פתיחת היכל בשבת, בבוקר, במנחה, באמצע השבוע, בהזדמנויות מיוחדות, פעמים שיוצא לי שאני סנדק, בזמנים של עת רצון לפעמים בחצות לילה, בשאר זמנים של עת רצון, שהתפילה יותר קרובה להתקבל, משתדל. זה ברכה שמשקיע מאמץ על דבר אחד, בברכה הזאת, על הילדים. בברכה הזאת אומר לכם, אני לא מבקש על הפרנסה. אני גם לא מבקש על הבריאות. אני מבקש על ההצלחה שלהם, על הקדושה שלהם, על היראת שמיים שלהם, על השמירה שלהם, ועל מה שצריך להם. מי שחשוב לילדים, אם יש כאלו, אפשר להירשם, זה על תקן רשות. הברכה תקפה לשנה שלמה. בעזרת השם יתברך, בלי נדר, בעזרת השם, כל השמות זוכים כל השנה לעמוד במקום טוב. בקדוש ברוך הוא הרחום והחנון מרבה להיטיב, קבל את תפילותינו ברחמים וברצון, ונראה אותם בריאים ושלמים, צדיקים ושמחים, עולים ומתעלים, וגם אם הרה שאנחנו אוהבות, טעינו כמה פעמים בחיים את הדברים, שהם לא יחזרו על טעויות שלנו. שהם ילכו בדרך יותר טובה, יעלו ויתעלו, וינצלו מפגיע הזמן מכל המשתמע. תברך שמו של מלך המלכים הקדוש ברוך הוא, כל הקהל הקדוש הזה. בכלל זה כל הצופים והמאזינים בכל מקום שהם. בכלל זה נשות ישראל צדקניות שבאו לעזרה. מלכת העלמה יברך יתכון, זקי יתכון, ישמעה בקץ לא תכון, תפרקו ותשתעשו מכל צרה והקטעה. ימי מרד אדוני בשעתכם. השפיע עליכם, מעלינו עמכם, שפע טובה וברכה, פרנסה טובה במילוי וברווח, בשמחה, בקלות ובאהבה ובעין טובה, בלב טוב, שלם ושמח. נכן, יהי רצון ונאמר, אמן.